אני מצליח, זה קל, זה צ'יפס, מעיף את זה, עושה מזה ג'אנגלי, מעיף את זה באוויר, טק, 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 אני רוצה לעזור להיות כמו שפבריקנט, הנורמלי. באמצע הסט עוצר, בואו, קל מאוד, טק, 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 טק. איך משיגים את הקוביות? שאיבת שומן. קוביות מפלסט, להיות שלילי, זה להתנער מהאחריות. אם זה קרקע. אני אגיד לך ככה, דיכאון זה דבר מעולה. האמת, אני יודע מישהו שלקח איזשהו סטרואיד, וזה הגדיל לו את הנה אנחנו בעוד פודקאסט של משה פבריקנט, בואו נתחיל. אבא, הנה התחלנו, דיברנו על הבר חשיבה, הכל. דני קגנוביץ', אתה שוב נמצא בתוכנית, פעם שנייה שלך פה. כן, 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 אני קודם כל שמח שאתה כאן, למי שפחות מכיר מהצופים עצמם, דני, הוא מפתח הגוף הישראלי שעשה הרבה מאוד דברים, ראשון, אפשר להגיד, הוא זכה פעמיים במיסטר יוניברס, פעמיים במר עולם, ועשר פעמים מר ישראל. יותר מזה, זכיתי במדליית ערד, בפיתוח גוף, באליפות אירופה למקצוענים, שזה ההישג הכי גדול שלי. מטורף, אתה מבין? אתה מבין האנשים לדעתי, שהם של הפיתוח גוף לאנשים ברשת, אפשר יהיה להגיד. אני זוכר עוד סרטונים מלפני עשור שלך ביוטיוב. אתה מבין האנשים שבאמת ניסו לשים את זה בקדמת הבמה, ואני חושב שיהיו הרבה מאוד נושאים מעניינים שנדבר עליהם. יאללה. אוקיי. תראה, אני אשתף משהו ואני חושב שזה נוגע בהרבה מאוד אנשים. לא התאמנתי כבר חצי שנה בערך, דני. אני אגיד לך למה, אני פשוט עבדתי מאוד אובססיבי, חלק מהדברים זה לעשות את האולפן הזה למציאות, הרבה מאוד תחומים אחרים. והיה לי מאוד קשה אה, להתאמן. פעם הייתי מתאמן כל הזמן, אה, בכללי בגיל צעיר הייתי מתאמן הרבה מאוד, הייתי בג'ודו, כל מיני כאלה. אוקיי. אני שואל, אני עכשיו עדיין מתעסק באובססיביות הזאת של להשיג את המטרה, להיות הכי טוב ממה שאני יכול לעשות, וזה הכל. ויש mm -hmm. לי עוד תעסוקות אחרות, אני בצבא והכל. איך אני, בתור בן אדם שהוא עסוק, יכול לחזור להתאמן, אם כי אני מבין. שזה טוב בעצם להתאמן וחשוב להתאמן למען הבריאות שלי. בשלב כזה או אחר, אתה צריך לקשר את האימונים, את זה שאתה הופך להיות יותר בריא, להיראות יותר טוב, שזה כמפתח להצלחה יעזור לדברים שאתה רוצה להתקדם בהם ולהגיע לרמה הכי גבוהה. ברגע שאתה תאמין בזה שגוף חטוב יפתח לך הזדמנויות ויקדם אותך באמת במטרה שאתה רוצה, במידה ואתה רוצה להגיע הכי רחוק, אין סיכוי שאתה תפספס, ויותר מזה, אושר מבחינתך בדרך להצליח, במטרה שלך, של הפודקאסטים והכל, זה משהו שהוא נמצא בסדר עדיפויות בינוני. משהו שהוא נמצא בסדר עדיפות בינוני, אתה לא צריך להשקיע כל כך הרבה מאמצים כדי לשמר גוף חטוב ובריא. 2-3 אימונים בשבוע, אם אתה מרכיב את התוכנית נכון ושומר על תזונה, גם ככה אתה אוכל, פשוט תברור מה אתה אוכל. יספיקו, לא צריך יותר מזה. ראית את הפנמני שאכלתי? העליתי את זה, העליתי את זה הסטורי. אני אגיד לך מה, תראה, אני קודם כל, מה אתה מסתכל? לא, אני מסתכל על מה אתה עושה, כאילו. לא, כי אני תוך כדי מעביר את הזוויות, אני יודע שיש לך כסף שבריכוז, אני יודע את לא, אין שום בעיה, פשוט רציתי להבין, כי פעם ראשונה, הצטלמתי גם פודקאסטים, אף פעם לא עשו לי את הדבר הזה. כן, כן, אני מנסה מה שנקרא לעשות מקסימייזינג לזמן שלי. תראה, אז אתה אומר לי באיזשהו מקום זה עניין של בחירה? מה okay. שקרה לך, okay. אתה התאמנת כל הזמן, הייתי מתאמן כל הזמן. דברים שהם עלו בסדר עדיפויות כמו להצליח בפודקאסט, ואני בתור מישהו שמצליח בצורה קיצונית, כמו שתיארת אותי לגבי הזכיות, לגבי הדברים האלה, וזה ברור לי למה אתה עושה את זה, כי אם אתה רוצה להצליח במשהו ב-150 אחוז, אתה צריך לשים את כל הפוקוס, את כל האנרגיה הזה, סביב אותו דבר. ככה באמת אתה תתקדם ב-100 אחוז. או... שיש את הבחירה השנייה, שפשוט אתה תעשה הכל, אבל 80 אחוז, אתה בתור בן אדם מאוד הישגי ומאוד בגיל שלך, לאן שהגעת ומה שעשית, רק בן אדם שהוא באמת הישגי יכול לעשות את הדבר הזה. אתה עושה את מה שטבעי לעשות. יכול להיות שאתה תגיע לרמה בפודקאסטים, שכבר אתה מאוד תהיה מרוצה מאיפה שאתה נמצא, ולא תצטרך לתת כזה גז כמו שאתה נותן עכשיו, ושם יתפנו לך שעתיים על אל האימון, אבל אם תקשור חזק את ההצלחה שלך בפודקאסט להצלחה שלך באימונים, גם אז אתה תוכל להתמיד. הבנתי. אתה אומר לי עניין של בחירה, א', דבר <אח> ראשון אני שם את זה בסדר עדיפויות נמוך יותר, כי השאיפה שלי זה להצליח. הרבה מאוד מהאנשים גם עושים את זה בלי קשר בחיים שלהם. כלומר, בין אם זה נגיד סתם, אתה יודע, מנהלים חברה, ואז אובססיביים בנוגע לזה בשביל להגיע למקום יותר טוב. אוקיי, ונגיד סתם בחיים היומיומיים, זה בסופ... בסופו של דבר עניין של בחירה אם יש לך זמן והכל. אז את, בסופו של דבר, גם כדבר אחרון, אתה אומר לי, אפשרי גם לעשות את זה בבלנס, זה הבחירה שלך. בלנס זה דבר מאוד חשוב. מה שקורה איתך בעצם, זה סוג של אה, התמכרות להצלחה. אתה מכור ללהצליח ואתה רוצה להכפיל ורוצה להתקדם, כי יש איזושהי הפרשה של דופמין בכל פעם שאתה עולה רמה. אתה לא יכול לעשות שום דבר אם אתה לא מתוגמל לו מספיק. הקפיצות דופמין שאתה חווה מההתקדמות שלך בפודקאסטים, הן משמעותיות. יותר מתגמלים ויותר נותנים לך מצב של עונג מאשר האימונים שאתה עושה. אז אתה בתור בן אדם שנוטה להרגיש טוב, שם את כל הפוקוס שלו בפודקאסטים, כי שם אתה מתוגמל הכי טוב. כדי להיות מתוגמל וגם להישאר מאוזן, את רצוי להתעסק גם בדברים שלא כל כך מקפיצים לך את הדופמין, אבל נותנים לך, כמו שאמרנו, פותחים לך דלתות ונותנים לך הזדמנויות יותר טובות להצליח בתחום העיסוק שאתה באמת מתעסק בו. כי בסופו של דבר זה חיבור גוף ונפש בכללי, mind and body וכל הדברים האלה, וזה דברים שבהכרח מאוד יעזרו לך פה. חשוב מאוד, חשוב מאוד לשמור על איזון בין איך אתה נראה לבין yeah. איך אתה חושב. אם אתה נראה טוב, אבל טיפש, זה לא טוב. אם אתה מאוד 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 חכם אבל מוזנח, זה גם לא טוב. כדי להגיע לשיא, זה צריך לאזן כל הדברים, עד כמה שניתן. ופה זה אומר לי כזה, טוב, אז, אז, אז אני שואל אותך, דני, עכשיו, אני מנסה להכניס נגיד אימון אחד בשבוע, של איגרוף וכל מיני כאלה, אפילו לא אימונים פיזיים. אני רוצה מעט לחזור. חצי שנה, הפסקת להתאמן. ואיך אתה מרגיש עם עצמך, שהפסקת להתאמן? <אח> מה שונה? במוח שלי, אני, הפעם הראשונה חוויתי דיכאון, לפחות איזשהו דיכאון אפשרי להגיד אה, בזמן הזה. אה, אני מרגיש במוח שלי שאני לא חד כמו שהייתי פעם, הייתי הרבה יותר חד. אה, ודבר שלישי, פיזית, אתה יודע, פחות כיף, כאילו אני רוצה, אתה יודע, לראות טוב. בתור בן אדם שהוא הישגי, אתה יכול להימצא ברמה מסוימת ומאוד קשה להמשיך. ברמה נמוכה, אתה ראית ברמה מסוימת באימונים שלך, עכשיו אתה לא נמצא שם ובגלל זה אתה חווה את הדיכאון. איך זה לא כפה עליך לחזור בכל מחיר לאימונים? אתה מנסה להיות אובססיבי בכל מחיר פה. יכול להיות שפשוט לא התרחקת מספיק מהאזור הנוחות שלך. במידה והיית עולה עכשיו עשר קילו של שומן, הפנים שלך היו מתנפחות, היית יושב, היית מרגיש את הבטן על הרגליים, היית מזיז את הפודקאסטים, אני רוצה לחזור להיות כמו שפבריקנט הנורמלי. כנראה לא, לא הזנחת את עצמך מספיק, אבל אני רוצה מראש להגיד לאנשים, אל תחכו להזנחה הקיצונית הזאת שתכפה עליכם לחזור לשגרה. תמיד תתחזקו אותה לפחות, תתחזקו עם פיקים קטנים שמתאפשרים לכם במהלך הלוח זמנים היומיומי, כאילו לכל אחד יש מטרות אחרות ודברים אחרים. עם מעט התקדמות, אבל לא להזניח לגמרי. העצה שלך לדעתי היא מאוד טובה, כי אתה בא עם התובנות של העניין. אני בן אדם כזה, שאני צריך להיות אה, קיצוני, במקרה הזה, כי אני רוצה להשיג תוצאות קיצוניות, ואז אני אומר, וואלה, דני פה, אתה צודק, נראה לי מה שאני ככל הנראה אעשה, זה סבבה, יש לי גנים טובים שמחזיקים אותי עד עכשיו. כשאני אגיע לתוצאה הזאת, כשיהיה לי עשר קילו יותר של שומן, אז אני אעשה את לא, זה, עד אז אני לא. אבל תוצאות קיצון אתה יכול להשיג אך ורק בתחום אחד. מה יעזור לך ת בתחום החדר כושר אתה לא תהיה מר עולם לא, של... לא, אבל אני מדבר אפילו להכניס את זה בקטנה ללוז, זה בעייתי לי, כי אני עמוס בלוז. או לפחות, אני תמיד מכניס דברים ללוז. תמיד, להתקשר, לשחח, כל מיני כאלה, נטוורקינג, פתאום פודקאסטים. אז זה משהו שאני אומר בהרבה פודקאסטים. יש דבר כזה שנקרא תזוזה, אבל היא לא מעידה על התקדמות. אתה צריך <אז> לבחון את מה שאתה עושה במהלך היום, בשביל המטרה העיקרית שלך, שזה הפודקאסט שלך. האם כל הדברים שאתה עושה, יש להם קשר ישיר להתקדמות שלך בפודקאסטים, ותבחן את זה כמה פעמים ואתה תראה בקלות רבה שאתה יכול להוריד דבר או שתיים, ובתוצאה הסופית לא יהיה לך כל כך הרבה משמעות. אבל עם אותם זמן תפנה לאימונים שלך, יהיה לך בתוצאה הסופית תוצאה הרבה יותר טובה מאשר שהיית עושה. עכשיו, לזה אני תמיד אומר לכולם, צריך להיות תמיד מאוד ערני לגבי הדברים שאתה עושה ולדעת להסתכל על עצמך מהצד ולתת לעצמך ביקורת. בתדירות מאוד גבוהה על מה אתה באמת עושה, כי אנשים לפעמים נרדמים לתוך התהליך. זה נכון, אתה באזור נוחות שלך הרבה מאוד מהמקרים. גם אם האזור נוחות הזה מביא אותך לתוצאות, אבל הוא לא מאתגר אותך. זה חשוב לדעתי. אוקיי. תראה, עוד דבר, נדבר על קפה בקטע הזה, כן? אוקיי. מעניין אותי כי, תראה, מה שמעניין אותי זה הבוקר שלך, כי אנחנו כולנו מתעוררים, אתה יודע, בין אם זה לעבודה שלנו, בין אם זה לצבא, בין אם זה אפילו לבית ספר. אנחנו מרגישים הרבה מאוד מקרים רדומים, okay. חלקנו, כן? Mm -hmm. אני נגיד סתם לוקח את הויטמין D והמולטי ויטמין שלי, okay. שותה הרבה מאוד מים, כל מיני כאלה, אוקיי, סבבה, יפה. מה דני קגנוביץ' עושה בשביל למקסם את הבוקר שלו, ובוא ניגע גם אחרי זה בקפה, האם אתה מכניס את זה בבוקר והכל? אוקיי. Okay. שאלת אותי איך אני ממקסס ממקסם את הבוקר, אני לא צריך למקסם את הבוקר. מבחינה אנרגטית. כן, אני, אני לא צריך למקסם את הבוקר, למה? כי אני בתור מפתח גוף, הדבר שמביא לי הכי הרבה תוצאות ומקדם אותי הכי הרבה, זה האימון שלי, זה את הקפאין שלי, אני צורך פעם אחת ביום לפני האימון כדי למקסם את האימון, כי זה הדבר הכי חשוב ובראש סדר העדיפויות. אני לא צריך כל כך הרבה ריכוז לדברים שאני עושה בבוקר, מה אני עושה בבוקר, אוכל את הארוחות שלי ועושה עבודה משרדית, אני עונה ללקוחות, עושה קצת עבודות רשת, אני לא צריך כזה ריכוז מטורף. אתה יכול להשתמש בכפאין פעם אחת במהלך היום, שישפיע וישפר לך את היכולת הקוגניטיבית שלך ואת היכולת הביצועית שלך. אם תשתמש בה בבוקר, במצב שלי, אתה לא תוכל להשתמש בה באמת, במקום שאתה באמת צריך אותה, שבשבילי זה האימון. אני יכול לתת לך דוגמה על עצמך, אתה מתאמן ויש לך את הפודקאסט, את הכפאין תשתמש לפני איזושהי למידה או צילום של פודקאסט, ואת האימון שלך, כי זה בסדר עדיפויות שני, תעשה בלי קפאין. אבל אם אני עכשיו, סתם דוגמה, היום אני שתיתי שלוש קפאין, מה אני אעשה, דני? או אתה אוהב. מדבר על כדור קפאין או שקפה? לא, לא, קפה. אוקיי. אוקיי, אז אתה אומר לי שהשני והשלישי בפחות אפקט. אתה לפעמים mm -hmm. לא יודע למה אתה שותה את הקפאין, כי קפאין הוא גורם לנו לקפיצת דופמין. כל הטבע של האדם לרצות להיות בתחושה של עונג. אתה שותה קפאין, mm -hmm. זה מקפיץ לך את הדופמין, זה גורם לדופמין אפילו לפעול בצורה. ואפקטיבית יותר, אתה מרגיש טוב. Mm -hmm. לד... לקפין יש מחצית זמן, הוא עובד שלוש-ארבע שעות בשיא, בתכלס הוא נחתך לחצי וההשפעה שלו אחרי שש שעות, אבל שלוש-ארבע שעות זה השיא. מתחיל לך להיות ירידה בלי לדעת, אתה ניגש לעוד כוס קפה. נכון. אני אוהב, אוהב קפה מה... גם. לא, אתה לא אוהב קפה. מה? אתה אוהב את ההשפעה של הקפה. Mm -hmm. בן אדם, יש לו עניין כזה שיכול לגרום להתניה קלאסית של דבר קורה שמשמש דבר. אתה שותה קפה, זה נותן לך הרגשה טובה? בגלל שהרגשת הרגשה טובה, אתה מקשר את כל הדברים שקשורים לקפה ומייפה אותם. פתאום הכוס של הקפה נראית לך אחלה של כוס. הטעם של הקפה והריח של הקפה הולכים להיות לך יותר טוב, כי אותו דבר גרם לך לתחושה טובה. כדי להגיע לביצועים C, יש לך פיק אחד ביום להיות מרוכז מבחינה פונקציונלית וקוגניטיבית במאה אחוז. אני ממליץ לאנשים שרוצים להגיע לביצועי קיצון, להשתמש אך ורק בדבר שהם רוצים להגיע לביצועי קצה. אה, <אח> נגיד ויש לך פודקאסט מטורף איתי, ואתה רוצה לתפקד בצורה הכי חכמה, <אח> הכי חדה והכי זה, אל תעשה שום דבר שמעייף אותך או ששוחק את הריכוז שלך לפני. תסדר את היום ככה, שאת הדבר הכי חשוב שזה שיא היום שלך, אתה עושה עם משפרי ביצועים, יש כמה דברים שיכולים לשפר לך את הביצועים. קפאין, יש אה, כמה חומצות אמינו, אה, נלין, משהו כזה, שהוא התוצר הסופי של דופמין. יש תוסף כזה שנקרא Alpha GPC, ויש עוד כמה דברים שיכולים משמעותית לשפר את הריכוז ואת העבודה הקוגניטיבית שלך. אם תשתמש בהם בבוקר לדברים שבפועל הם לא חשובים לך או קלים לך לעשייה, שתגיע לדבר שבאמת אתה תצטרך לשפר בו את הביצועים, שם אתה תיכשל. סוף פסוק לדעת להשתמש בדברים האלה באמת כדי להגיע כמה שיותר בדבר שאתה באמת רוצה להגיע אליו לביצוע קצה, למקסימום. שם באמת אתה צריך לתת את האקסטרה פוש. אבל עכשיו אני נגיד... קיבלתי את זה, נגיד סתם אני עכשיו מפתח גוף וכל מיני כאלו, או אני ביצועיסט בתחום שאני קיבלתי. אבל אני מדבר עכשיו גם לבן אדם הפשוט, שהולך לעבודה המשרדית שלו, שיש הרבה מאוד כאלה, אני שותה הרבה מאוד קפה, איך זה okay, משקיע? אתה הבאת אותי בתור בן אדם בעל ביצועי קצה, אז אני יכול <laughs> לבדל איך לעשות ביצועי קצה. שאם עכשיו אנחנו נעבור ונדבר על האנשים רגילים אתה שותה קפה, כי אתה רוצה להרגיש את העונג של הקפה, או שאתה מותש גמור. ופשוט מחוסר שינה. אם הסיבה היא שאתה באמת מותש וגמור ומחוסר שינה, רצוי מעט, כמו שהסברתי לפני עשר דקות, להסתכל על עצמך מהצד ולבחון את מה אתה עושה באמת. אתה הולך לישון מאוחר כי אתה רואה סדרות, עטיף לשפצר ולתקן את האורך חיים שלך ככה, שלא באמת תצטרך לשתות קפה על בסיס קבוע שלא תהיה תלוי בו. אתה תלוי בו ואתה עייף כי כנראה משהו בסדר יום שלך טיפה לקוי. אני חזרתי נניח להתאמן, נגיד סתם אחרי הפודקאסט שלנו פה, סיימתי, הלכתי להתאמן נגיד סתם. וחוץ ממשה כל מי שהפסיק להתאמן וחושב אם כדאי לו לחזור להתאמן או לא, תמיד עדיף לעשות מאשר לא לעשות. זה ללא ספק, צריך להכניס את זה איכשהו על סדר העדיפויות. אני נגיד הלכתי, אה, חזרתי להתאמן, אבל שכחתי כאילו, אתה יודע, את הדברים הבסיסיים, נגיד, אה, העבודה האינטנסיבית כזאת או אחרת, או איך להתאמן יותר חכם. אז נגיד סתם עכשיו דני, אני אולי מתחיל, או אולי באמצע הדרך וכל מיני כאלה, ואתה יודע, אפילו מקצוענים יכולים לחטוא בזה באיזשהו מקום. איך להתאמן חכם? נגיד סתם ראיתי שאתה עוקב אחרי פירה סעבי, סתם דוגמה, כן? שהוא ב-MMA וכל מיני כאלה. ואני אהבתי מאוד את הפודקאסט שלו עם ג'ו רוגן. נכון. הביא שם דברים כבדים מאוד, אני התאהבתי. אז הוא דיבר גם על חלק מהדברים האלה, האינטנסיביות והכל, אז אני אשמח שבאמת תתאר לי כזה, אם אנחנו יכולים לפרק את זה, איך אני בתור מתאמן יכול להתאמן יותר חכם, ואיך להסתכל על זה בשביל למקסם את זה. אני תמיד אומר את זה, שהתוצאה שלך היום, מגבילה בצורה ישירה ופרופורציונלית מאוד לידע והניסיון שלך. אם אתה אומר ששכחת להתאמן, אתה לא יודע להתאמן או שאתה חושב שאתה לא מתאמן בצורה אפקטיבית, כנראה אתה צריך לבחון את עצמך מהצד, כמו שאמרתי לפני זה, ולשדרג את הידע והניסיון שלך בתחום. כי תזוזה לא מעידה על התקדמות. אתה יכול לזוז בחדר כושר ויש הרבה אנשים שמתאמנים. שנתיים, חמש, עשר שנים ללא תוצאות כי הם זזים, אבל התזוזה שלהם היא לא נכונה כי הם לא לקחו מספיק זמן להסתכל עליהם מהצד ולתכנן את מה שהם עושים מחדש. וכל פעם, מדי פעם רצוי לייעל את הדברים שאתה עושה כדי, באמת, מי פראייר להתאמן חמש שנים ובלי תוצאות. אז שורה תחתונה, מה <coughs> אנחנו צריכים כדי להתקדם באימונים? אנחנו צריכים לדעת מה זה אימונים, איך מתאמנים, איזה תרגילים בוחרים, וזה לא כל כך תורה מסיני. איך לסדר, איזה שרירים להתאמן. לתת טיפים כלליים מאוד זריזים, לבחור תוכנית אימונים שמתאימה לך לגברים, פוש פולק זה אחלה תוכנית. לדעת לבחור תרגילים טובים לכל קבוצת שרירים, רצוי שזה יהיה לפחות תרגיל מורכב אחד במשקל חופשי. להבין את הקונספט של פרוגרסיב אוברלוד, זאת אומרת, אם אתה רוצה להשתפר, רצוי, איפשהו, איכשהו, להתקדם בביצועים שלך. זהו להוסיף חזרות, או לעלות במשקלי עבודה, כמובן, לאט לאט. תזונה נכונה, לנסות לאכול אוכל שהוא נראה כמה שיותר קרוב לטבע, למי שרוצה להתקדם בביצועים, פחמימות זה דבר מאוד חשוב, 3-4 גרם לכל קילוגרם בגוף, חלבונים זה אבן הבנייה ואבן היסוד ממה שהשרירים נבנים, אז בין גרם וחצי לשתי גרם חלבון. לא להילחץ מהכמות המידע הזאת, לא להילחץ, ויש אנשים שלפני שהם יודעים הכל, זה בדרך כלל אנשים הסופר אינטליגנטים שמפחדים מטעויות. לא להילחץ מכמות המידע הזאת, לא יקרה כלום אם אתה תטעה, אני 15 שנים מתאמן ועדיין טועה. חשוב שהפרקטיקה והתיאוריה יתפתחו במקביל. אתה יכול להתפוצץ בתיאוריה, ללמוד את כל הספרים, ואז אתה מגיע לפרקטיקה, אתה לא יודע כלום. תנוע ביחד. תוך כדי שאתה נע, אתה מסתכל, אתה חושב באמת. כי טעויות יהיו, ותדע לך, הדרך שהגוף שלנו, הפלסטיקה של המוח שלנו, מקבלת אדפטציה ולומדת דברים, זה ברגע שאתה מזהה שאתה עושה טעות. בעת הרמת תרגיל, אם אתה קולט שמשהו לא בסדר, פעם הבאה המוח שלנו יודע לתכנת עצמו, כל עוד עשית שבאמת עשית טעות, לתקן את עצמו באוטומט. וואלה. אז טעויות זה החלק הכי חשוב מכל דבר שאתה לומד. אני התחלתי עכשיו קצת ללמוד גיטרה. מגניב. וכל תחום כזה או אחר שאתה לומד, זה החלק המרכזי שגורם לך ללמוד ולהתפתח. זה מין סוג של מנגנון אבולוציוני כזה, כאילו, אתה מסתגל בסופו של דבר לסיטואציה. אתה יודע מה אהבתי אבל שאמרת, דני? אמרת על העניין הזה שאתה יכול לרוץ, ובסופו של דבר לא לעשות משהו עם זה. אני משווה את זה. אתה רץ, הליכון, אתה רץ, אתה לא מתקדם. כן, בדיוק. אז מה אני משווה את זה? אני משווה את זה, יש אנשים, נגיד סתם, שעובדים בשלוש עבודות. ומקבלים שכר של 15 אלף שקלים. ויש האלה שיודעים לתת את המכה הנכונה במקום הנכון ולהרוויח את ה 15 אלף האלה בקצת זמן. למה? כי כמו שהסברתי לפני, הבן אדם שעובד שלוש עבודות, הוא ממשיך לעבוד בהם, והוא נמצא בלופ, והוא לא לוקח מספיק זמן ומסתכל על עצמו מהצד וחושב אם מה שהוא עושה, באמת האם אפשר לייעל את זה או אי אפשר לייעל את זה. אותו בן אדם שנותן את המכות כנראה לפני כמה שנים או כמה חודשים, היה בסיטואציה הזאת, אבל כל תקופת זמן קצרה, שהוא הסתגל למצב שהוא נמצא בו, הוא חיפש פתרונות לייעול המצב. זה דבר אתה חזק. אתה לא נולד, אתה לא נולד בזה שאתה נותן מכות. אתה תגיע למצב הזה, גם לעבוד בשלוש עבודות, אתה מגיע, כי אתה נולד בחיים שלך תינוק. וכל פעם שאתה עושה דבר, והעניין שאמרתי, להסתכל על עצמך מהצד, למה אתה צריך להסתכל על עצמך מהצד? אתה צריך לראות איפה הטעויות. וכמו שאמרתי לפני זה, הטעויות זה סטימול למערכת העצבים שלך. לתקן הטעויות האלה ולשפר אותן ולהתקדם. אני נגיד סתם לוקח את זה בתחום שלי, זה נגיד, אני עושה את הפודקאסטים, אני מאוד אוהב מה שאנחנו מדברים. <laughs> ואני אוהב, סתם דוגמה, עכשיו, לה, כאילו לעשות את הפודקאסטים, הכל טוב, זה האזור הנוחות שלי. אבל הבעיה שלי, סתם דוגמה, כבן אדם, זה להפיץ את התוכן בכל שאר הרשתות. שם אני מאוד מתעצל, שם אני יודע שיהיו את התוצאות היותר טובות בשבילי, זה יגיע לכמה שיותר אנשים. מתעצל. אבל, בתקופה האחרונה עשיתי מה שאתה אמרת לי. סתם דוגמה עכשיו, אמרת לי לעיין על החיים, להסתכן מה הבנתי, okay, אוקיי, אני עושה את הפודקאסטים, איפה אני עולה לשלב הבא? אני רוצה להיות מקצוען ככל היותר בתחום שלי, איך אני יכול להשתפר ככה שאני אהיה יותר טוב ואתקדם? ואז הדברים האלה הולכים, ואני מרגיש את זה על עצמי. <אז> בשביל להגיע להיות מקצוען בתחום שאתה נמצא, לא רק הדברים שאני סיפרתי, אתה הופך להיות מקצוען ככל שאתה יורד לדקויות קטנות יותר במהלך התהליך. אתה מסתכל עליך מהצד ואתה מחפש כמה שיותר בעיות בצורה... חיובית ואובייקטיבית בו זמנית. אני תותח, אני בסדר כדי לא לפגוע בעצמך בביטחון, אבל למה אני לא נמצא איפה שאני רוצה להימצאות וואו. כנראה, הוא עושה את הדברים יותר טוב ממני, ואם לא יעלו לך הרעיונות וההשראה, אין שום בעיה ללכת לבן אדם שאתה באמת רוצה להיות כמוהו, לשאול אותו או לשלם לו לגבי לקחת את העצות כדי להגיע לאותו מקום. לגמרי. וזה נגיד סתם מה שעושים עם מאמנים אישיים, סתם דוגמה בשביל לקצר את הדרך. ברור, ברור, ברור. למה שאתה עכשיו תנסה להמציא את הגלגל מחדש? אני אומר לכולם, תתעסקו במה שאתם טובים, במה שאתם לא טובים, תנו לבעל מקצוע לסדר, לעשות לכם סדר בבלאגן. כי אם אתם אומרים, זה עולה כסף, זה... דיברנו על זה בפודקאסט, דיברנו על גי, גי, הזכרתי, גי, זה. עכשיו נזכרתי, זה עולה גי. הרבה כסף, זה עולה 1,500 שקל חבילת יוצים. אבל אם אתה תיקח... ואתה תחבר את החמש שנים של התזוזה ללא התקדמות, כמה כסף יכלת להרוויח בזמן הזה? לגמרי. זה, זה מ... קפיטליזם, אחי, זה איך ב... שזה עובד, אנשים מתמקצעים. תן למקצוען לעשות את העבודה שלו. נגיד סתם, אני אתן לך דוגמה אפילו פה, המנעול, שכחתי את המפתח אליו, סבבה, שכחתי אותו בבית, איבדתי אותו למנעול הזה שנמצא כאן. ואנחנו צריכים להחליף סינדר עכשיו, כאילו, אין מה לעשות. אז במקום, טוב, זה לא דוגמה טובה. יש דוגמה אחרת של נגיד סתם דפקתי את הדלת, נגיד, בשירותים. לא פה, למעלה. אתה עושה מלא בלגן. לא אני דפקתי, אבל אחד האורחים שלי, לא משנה. דפק את הדלת, ואני צריך לשלם את הכסף על זה, אז במקום שאני אתקן אני יכול לתקן את זה, אני מעדיף לתת את זה למקצוע, אני יכול להרוויח את הכסף הזה עכשיו בחצי שעה. במקום שאני אעשה את זה בשלוש שעות. חשוב מאוד לזכור, אני גם, רוב הצופים שלנו, יש להם מגבלה לכמה כסף הם יכולים להכניס. זה נכון. כן, אבל גם לאנשים שיש להם הגבלה לכמה כסף הם יכולים להכניס, ברוב המקרים, רצוי לפנות לאיש מקצוע. ללא ספק. זמן זה דבר ומרכיב מאוד חשוב. אבל בוא נחזור שנייה. נדבר על, אוקיי, האימונים. תראה, נושא האינטנסיביות לא כזה ברור, ואני אסביר. בוא נגיד את זה בעברית, גם אינטנסיביות זה עצימות, זה כמה קשה אתה מתאמץ. לא כך ספק. ככה נפרק מעט את המושגים לצופים שהם חדשים, ובאמת... יכולים להסתכל על הפרק הזה, ואולי הפרק הזה ייתן להם איפשהו השראה ויתניע אותם לפעולה. ואם דבר כזה יקרה, אני חברים עשיתי את שלי בפודקאסט, אז תיסעו להתאמן. אני חושב שאתה עושה את זה אצלך הרבה מאוד בערוץ דני קגנוביץ', שאתם יכולים למצוא בתיאור, אבל תראה, בעניין של העצימות והאינטנסיביות והכל... כמה קשה באמת צריך להתאמן? כן, תראה, נגיד אני עכשיו בן אדם, אתה נגיד סתם ברמות הגבוהות, מן הסתם אנחנו נדבר על המושג פרוגרסיב אוברלורד וכל הדברים האל אוקיי, אבל אני מדבר עכשיו בינתיים לבן אדם המתחיל או הבן אדם הממוצע, שום. על האינטנסיביות וכל העניין הזה של העצימות, אוקיי. תראה, דני, על העניין הזה שבאמת שהאינטנסיביות והעצימות. אה, איך אני יודע, נגיד, סתם אם אני הבן אדם הממוצע, <אח> או הבן אדם המתחיל. כמה אני יכול, נגיד, סתם להיכנס לכשל? כמה זה טוב, כל העניין הזה. כשאנשים שמטורפים במכון, נגיד סתם אנשים כמוך, אבל אולי אני לא מתיימר להיות כזה, אז מה אני צריך <אח> לעשות? אוקיי. <אח> עבודה עד כשל זה גירוי חזק מאוד שגורם לשרירים שלנו לגדול, אבל הם לא גודלים אך ורק אם אנחנו הגענו לאזור שבו אנחנו נכשלים. יש דבר כזה שנקרא חזרות אפקטיביות, ברגע שאתה נכנס, נכנס, שאת נכנס לאזור חזרות אפקטיביות, יש לך גירוי שבאדפטציה אליו, הגוף שלנו מפתח מסת שריר. <אד> ברוב המקרים, אם אנחנו מדברים על טווח חזרות ממוצע שזה 12 חזרות, שלוש חזרות לפני שאנחנו נכשלים, אנחנו כבר נמצאים באזור חזרות האפקטיביות. ככל שאנחנו נכנסים עמוק יותר לחזרות האפקטיביות, נכשלים או אפילו עובדים מעבר לכשל, הסט הזה, אם יהיה עם יותר גירוי. ופה נכנס היחס בין גירוי נקודתי לעייפות כללית. מה זה אומר? אוקיי. Okay. אנחנו מחפשים... להתאמן ולהגיע לכמה שיותר גירוי נקודתי, גירוי נקודתי זה השריר עליו אנחנו עובדים. אז זה. בכל אימון, אני ממליץ לבחור תרגיל אחד, שהוא תרגיל בסיסי, כמו שאמרתי לפני, משקולות או ששם אנחנו לא מסתכלים כמה עייפות כללית זה נותן, אבל זה נותן לנו מלא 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 גירוי. את שאר נפח האימון, אני תמיד ממליץ לבחור תרגילים עם יחס גירוי נקודתי גדול וטוב מאוד. ביחס לגירוי, לעייפות כללית. מה זה אומר? זה שאנחנו מבצעים תרגיל, שאנחנו מרגישים מאוד חזק את שריר המטרה שורף ומפומפם, אבל ביציאה מהתרגיל אנחנו מרגישים במערכת הכללית שלנו יחסית טוב. יש גבול כמה סטים אנחנו יכולים לעשות במהלך אימון ובמהלך שבוע, שהם סטים לכשל. אמנם הם מביאים לנו המון היפרטרופיה, אבל הם צורכים מאיתנו המון המון התאוששות. במידה והגירוי הוא גבוה יותר מההתאוששות, אתה מגיע למצב כזה שאתה לא מתאושש, אז האדפטציה שהגוף צריך לעבור ולהכין את עצמו לאותו עומס מחדש, הוא לא מצליח להתאושש, אז אתה נעשה ההפך חלש יותר. בגלל זה צריך למתן את כמות הפעמים שאנחנו מגיעים לקשר. יש תפקידים, תרגילים אבל ספציפיים שהם כביכול גורמים ליותר עייפות? כלומר, כן, אז... ככל שהתרגיל הוא יותר מורכב... יותר משרירים הכוונה. ככל שיש בו יותר משקל, ככל שיש בו יותר טווח תנועה וככל שיותר מפרקים עובדים בתנועה הזאת. אני אתן דוגמה. סקוואט, דדליפט, עתירות במוט, לחיצת כתפיים, התרגילים מורכבים שאתה מזיז הרבה משקל לטווח תנועה גדול. מערבים את שריר המטרה, אבל הרבה שרירים קטנים ומייצבים שיוצרים סוג של עייפות כללית. כמו שהמלצתי מקודם, מאוד חשוב לבחור תרגיל אחד כזה לכל קבוצת שרירים. אבל לא לעבוד בכל התרגילים ככה, ובתרגילים מהסוג הזה אני לא ממליץ להיכשל. כי המחיר לכשל בתרגילים האלה הוא עם עייפות כללית מאוד גדולה. אז לטווח הארוך אתה לא באמת תתקדם אם אתה תיכשל בתרגילים אה, מורכבים מהסוג הזה. מחקרים עדכניים קבעו שגם אם אתה תתאמן בחזרה 2 ברזרבה ולא תיכשל בכלל, אתה אפילו יכול להתקדם יותר טוב מאשר שתיכשל בכל התרגילים. אבל אתה צריך להיות מאוד... אמיתי ואובייקטיבי, כי מתאמנים מתחילים, הם לא באמת יודעים להגיע לכשל, כי להגיע לכשל זה מיומנות שמשיגים תוך כדי שאתה צובר זמן וקילומטראז' בתחום. אני יודע באמת להגיע לכשל, מתאמן מתחיל לא יודע להגיע לכשל, כי אין לו את היכולת לגייס מספיק יחידות מוטוריות. אז ההמלצה שלי למתאמנים מתחילים, בטכניקה טובה, תנסו להגיע לכשל ברוב התרגילים. אה, שאלה, אבל נגיד סתם, אוקיי, אז נגיד בתרגילים כמו נגיד סתם, לא יודע מה, השריר האחורי של הכתף, אתה אומר בוא נלך לכשל סתם, נגיד, כן. כן, אוקיי. השריר האחורי של הכתף, כתף ראורית, התרגיל שמבצעים, תרגיל שאני אתן דוגמה, reverse back deck. Mm. זה תרגיל שאתה יושב בישיבה, הוא לא מעמיס עליך כללי, במידה שרירים קטנים וכשל בשרירים קטנים, כמו טרפזים, אמות ותאומים, כמעט ואין להם מחיר של עייפות כללית. אוקיי. אז שמה, אתה באמת יכול לעבוד את כשל, אפילו קצת מעבר לכשל, וזה כמעט ולא ישפיע עליך על האימונים הבאים. לעומת זאת, אם אתה תעשה deadlift, 2-3 סטים עד כשל, מחר רוב הסיכויים שאתה לא קם מהמיטה. ואם אתה לא קם מהמיטה ותכנון נכון של התקדמות באימונים, זה תכנון לטווח ארוך. לגמרי. העניין הוא שאלה, האם <muchboro> אני אבל צריך להגיע למצב של flow נגיד סתם, באימון דני, כלומר, מצב כזה שפשוט אני מאוד זורם באימון. וכל מיני כאלה, או שלפעמים גם האימון אמור להיות פשוט כזה אימון של אין לי כוח לעשות שום דבר וכל מיני כאלה. ברגע שאתה מגיע למצב שאין לך כוח לעשות שום דבר, זה אור ירוק לזה שאתה נמצא אה, בסוג של אימון יתר, ואני אגדיר את זה מאוד ברור, אתה נמצא בחוסר התאוששות, כנראה העמסת על עצמך כללית יותר מדי, אבל מה שאנחנו עושים במהלך האימון, זה גורם לנו ל... סטרס אקוטי לסטרס כאן ועכשיו, וסטרס זה דבר שגורם לגוף שלנו לפתוח באדפטציות, להסתגל לסטרס הזה ולבוא אליו פעם הבאה חזק יותר. אבל לוקח לסטרס הזה קצת זמן. לה... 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 להסתגל, להתאקלה, מה שנקרא, וזה תלוי בגורמים החיצוניים שאנחנו עושים מבחוץ. איך אנחנו מתאוששים מאימון? אחרי האימון כמה שיותר מהר נכנסים למצב של להעביר את המערכת העצבים שלנו ממצב אקטיבי לפסיבי, להוריד את כל הדברים שמשאירים אותנו בסוג של אופוריה, מוזיקה וכל האווירת אימון הזאת, מאוד נחמד להכניס איזושהי פחמימה פשוטה וחלבון, זה מסמל לגוף שלנו להיכנס לתהליכים של פער סימפטטי של rest and digest. ככל שאנחנו נתחיל את התשושות מהר יותר, אנחנו נסיים אותה מהר יותר. זה סטרס אקוטי. אבל יש דברים שהם לא בשליטה שלנו, שיכולים משמעותית לעכב את ההתאוששות שלנו ביום שאתה בריב קאסח עם חברה שלך. ביום שהבוס שלך הוריד לך את המשכורת, העניש אותך, וההורים שלך התאכזבו ממך, זה סטרס שיכול לעכב את ההתאוששות שלנו מהאימונים. ספורטאי שרוצה להגיע לביצועי קצה, צריך כמה שיותר להימנע מהסטרסים. מנטליים. כן, כי זה, זה משמעותית <מנטליים> מעכב. ומתאמן שהוא ברמה טובה ויודע להנדס לעצמו תוכנית אימונים עם עומסים מתאימים על מנת להתאושש ולהתקדם, זה מישהו שמבין ביחס בין גירוי נקודתי לעייפות כללית ולוקח בחשבון את כל הסטרסים שלו. שבוע שעובר עליך שבוע עמוס, עם פודקאסטים, עם ריבים, עם בעיות וזה, באותו שבוע אני לא ממליץ להגיע עד כשל, ויותר מזה אולי להפחית טיפה בעבודה בתרגילים המורכבים שיש להם עייפות כללית מאוד גבוהה. מעניין. כי לפחות לשמר את התוצאות ולא ללכת אחורה. אם אני נגיד מגיע אבל לך... אני רוצה לשאול אותך שאלה קטנה. דבר איתי, בטח. כן, וגם את הצופים. אבל הצופים לא יוכלו לענות לי, אבל אתה כן. הדברים שאני מסביר למתאמן ברמה שלך, יש איזשהו היגיון מאחורי הדברים שאני אומר? או שזה רמה גבוהה מדי? לא, אני לגמרי מבין מה אתה אומר. מעולה. אני, כאילו, זה למה אני שואל. אם היה משהו לא ברור, הייתי שואל, זה למה אני עכשיו באתי לשאול, אוקיי, אבל אני כמתאמן דווקא מגיע לוול מנטלי. לא זאת אומרת רול כזה של נגיד סתם עומס שהיה לי שמשפיע עליי, אלא פשוט לפעמים נגיד סתם ה... אתה יודע, הסקוואט הזה, לא בא לי לעשות אותו. למה לא בא לך לעשות? כמו שאמרתי לך לגבי הקפה, וכמו שאמרתי לך לגבי, אתה הזנחת את האימונים ואתה עושה את הפודקאסט, הדברים שמתגמלים אותך מבחינת החיזון כימיקלים במוח, זה הדברים שאתה רוצה לעשות. לא בא לך לעשות את הסקוואט, כי כנראה אתה לא אוהב את הטכניקה בה אתה מבצע, אתה לא אוהב את ההתקדמות שלך בסקוואט. אין לך איזשהו ביטחון בסקואט, או שמשהו בסקואט הזה לא יושב לך טוב. המשקלים, אין לי כוח, אני צריך לעשות... לא, לא, אין לך כוח, אתה לא מתקדם כמו שאתה מצפה להתקדם. אם הסקואט זה היה תרגיל שהיית עף עליו, זה היה הופך להיות התרגיל שאתה הכי אוהב. נכון, זה למה אני אפליק את התרגיל אז כדי לתחזק מוטיבציה בדבר שאתה לא אוהב, אתה צריך לקשור את החוסר הצלחה שלך ואת הקושי, כדי... להקפיץ את הדופמין ועדיין להתקדם ועדיין וברגע שאתה תגיע לסוג של שבירת משבר וכן תצליח להתקדם זה יהפוך להיות התרגיל שאתה הכי אוהב. איך אני אבל הופך את זה כאילו איך אני מוסיף פה דופמין ספציפי לדבר הזה שאני לא אוהב. איך זה עובד? אתה צריך לקשור סיפור למה הסקוואט הזה בלונג ראן באמת יהיו ילחבים לו אז אין לך תקווה להטמיע לו. תן לי דוגמה מה זה אומר. תן לי דוגמה כלשהי נגיד עכשיו לצלם את זה כל יום. אני לא אוהב לעשות סקוואט. סתם דוגמה. אבל אני מתחרה בתחרויות פיתוח גוף, והדבר היחידי שאני רוצה לעשות בחיים האלה, זה לנצח בפיתוח גוף. לכן אני צריך רגליים גדולות, בשביל רגליים גדולות אני צריך סקואט. גם אם אני שונא את הסקואט, אני אעשה אותו, כי אני ממש רוצה להצליח פה. Mm, להתעמק ככה עם עד... עצמך. לקשר כל... סיפור. כל מה שקעה, העניין של הפרשת דופמין, זה דבר מאוד סובייקטיבי. מה זה סובייקטיבי? זה הדעה שלך כלפי דברים חיצוניים, ומה שקורה מסביבך. אם אתה תחשוב שהסקוואט הזה, זה מועיל לך, ואם אתה תחשוב שזה מקדם אותך או שזה מוביל אותך לאן שאתה צריך, יהיה לך הפרשת דופמין מזה. תרצה או לא תרצה, כי אתה ממש תרצה להצליח בזה ואתה תעשה את זה. מעניין, זה כמו עניין של משמעות חיים כזה, אם אנחנו לוקחים את זה לטובי הקורה. יש מחקר מאוד יפה בנושא הזה. איך שאתה מדבר אל עצמך, משפיע מאוד על הביצועים שלך. מעניין. חקרו אנשים שדיברו על עצמם לפני ביצוע תרגיל מאוד חשוב, בצורה שלילית, במחקר יצא, אל תתפסו אותי על מספרים, אבל ירידה של 10-15% בביצוע הכללי. לעומת זאת הייתה קבוצה שלא דיברה לעצמה כלל, הם פשוט שימרו את רמת הביצועים סטטית, והקבוצה... אתה הייתי? כן, אני גם תוך כדי מחפש. למה מחפש? את המחקר. לא, לא, לא. אני מנסה להציג אותו, הם לא? הם סומכים לא. עליי, נכון? אתם סומכים לא, עליי. לא, ברור, ברור. כן, אתה לא תמצא את זה. לפעמים מה שאני עושה זה פשוט ממחיש את הדברים שאתה מדבר עליהם. הפסק זה, זה. סיפורי בעריכה. מאה אחוז. אז הקבוצה שחפרו עליה לפני כניסה לסט להגיד, אני מלך, אני מצליח, זה קל, הם השתפרו בין 10 ל-20 אחוז בביצועים שלם. וואו. אני קראתי את המחקר ממש לא מזמן, אבל למהלך כל הקריירה... זה מה שהיית עושה. לפני סטים כבדים, הייתי מכניס את עצמי לאווירה קלה. הייתי שורק, או שאפילו, אתה יודע, זה צ'יפס. זה קל, מעיף את זה. מה כמו שרוני קולמן עושה תכלס. כן, כן, עושה מזה ג'אנגלי, מעיף את זה באוויר. היה לי... הדרך היה... שהייתי מפתח בתרגליים, הייתי עובד בטווח חזרות של 20. אז לפני הסט הייתי אומר, יאללה, אני עושה אירובי. כאילו אירובי זה קל. טק, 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 טק. באמצע הסט עוצר, בואו, קל מאוד. טק, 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 טק. טק. <laughs> ו ההולכה העצבית שלך עובדת ככה, שזה באמת יהיה קצת, שוב, אתה לא תרים חצי טון, אבל ברמה המזערית של 10 15 זה משמעותית יכול להשפיע. וואו, אז איך שאתה תופס את הדברים, זה משנה. כן. זה גם קשור לכל דבר כזה או אחר בחיים. אם אתה לא יכול להגיד שאתה רוצה להיות ואתה תהיה המפתח הגוף הכי טוב בעולם, אין סיכוי שאתה תהיה. לגמרי. יש משפט בפילוסופיה הסטואית שאומר, המכשול לפעולה מקדם את הפעולה, מה שעומד בו דרך פלאדוב. מה המשפט הזה בעצם אומר, הוא אומר, יש לך מכשול, בסופו של דבר, המכשול יכול לקדם אותך. איך הוא מקדם אותך? הוא מקדם אותך באמצעות הסיפור שאתה מספר לעצמך. אתה יכול להגיד עכשיו, אוקיי, נתקעתי עכשיו בלי אפשרות לטוס עכשיו למדינה הזאת שרציתי. כי קרה א', ב', וג'. מה שקורה, מה שקורה זה שאתה יכול להגיד, פאק, הרה הגיע אליי. איזה באסה ולבכות על זה, או להגיד, אוקיי, יהיה לי זמן עכשיו להיות עם עצמי, ואולי לשאול את עצמי שאלות, לבדוק, לעיין על החיים, כמו שאתה אמרת. Mm -hmm. הכל איך אנחנו תופסים את הדברים, וזה יכול לקדם אותנו למטרה שלנו, או לגרום לנו להיות פחות טובים, ולא לא, לא להשיג את המטרה שלנו. זה התפתחות אישית שאני מתעסק בה המון, ואני ממליץ לאנשים, גם ל, לכולם אני ממליץ, הדבר שאני באמת ממליץ להתעסק לאנשים זה התפתחות אישית. כחלק מההתפתחות האישית שלי בדברים, שאני מסתכל על עצמי מהצד ואני מבחין שהם מעכבים אותי, זה לנסות להיות קצת יותר חיובי בכל דבר רע שקורה לך. אז מה אני מסביר בעצם? כל דבר שכבר קרה, אין לך שום דרך לשנות אותו. אבל הדבר היחידי שבשליטתך זה מה אתה חושב על אותו דבר. Mm. אתה יכול לחשוב עליו חיובי ואתה יכול לחשוב עליו שלי. נסעתי לפודקאסט.

למה אנשים בדרך כלל אוהבים ללכת לשלילי? פאנצ'ר, לבכור את סוף העולם. כי זה הדרך הכי קלה, כי להיות שלילי זה להתנער מאחריות. Ooh. ברגע שאתה מתנער מאחריות, הדברים הופכים להיות קלים יותר, אתה מתנער מאחריות, אתה שלילי, אתה מתלונן, כל הדברים בתדר נמוך, הם דברים שהם קלים לביצוע. לאנשים בטבע שלהם לא רוצים להתאמץ, כי אם אתה עכשיו תחפש פתרונות זה קשה. מה, אני לא אשם, זה בגלל שהכביש היה ככה וזבל. וברגע שאתה מתלונן, אתה מסיר מעצמך אחריות, אתה לא עובד קשה, אתה מרגיש אוטומטית יותר טוב, וכדי להרגיש יותר טוב, אם האנשים סביבך מרגישים זבל, אתה מרגיש זבל, כולם מרגישים זבל, והסטנדרט החדש זה להרגיש זבל. אני ממליץ לכולם, שמי שנמצא ומתלונן ולא לוקח אחריות, תבינו למה אתם עושים את זה. מטורף לגמרי, כי הרבה מאוד מאיתנו בוכים על המציאות, מאשר להגיד, טוב, אוקיי, נגיד אצלנו מיוקר המ� הכל יקר, בואו ננסה להרוויח יותר. רק... באמת הכל יקר, והמצב <"באמת> קשה, אבל זה קרה. הדרך היחידה שיש לנו באפשרות שלנו לעשות, זה איך זה משפיע עלינו. אולי כנראה זה הבריק וול שהגיע הזמן, להסתכל עלינו מהצד, לבחון את הדברים שאנחנו עושים, וכנראה טיפה לשנות את מערך המשחק שלנו. איפשהו במה שאנחנו עושים, כנראה, אנחנו לא עושים טוב, אנחנו זזים. אבל התזוזה שאנחנו זזים בעבר קידמה אותנו, אבל אם הגענו לאיזושהי בעיה, כנראה הפסקנו להתקדם. אנחנו לא ממשיכים לזוזה, אנחנו בוחנים, עושים תוכנית חדשה. ופום, אז הזרם ימשיך להתקדם מההתחלה. אני רוצה שאנחנו נחזור טיפה לעניין השריר. לעניין השריר? השריר, והכל, והאום. והאינטנסיביות והאימונים והכל. לגבי השריר, זה הנושא הכי טוב שלי. לא, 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 זה לא זה אני אגיד לך, אני אמקד, אני אמקד, אני אמקד. הרי הרבה מאוד מאיתנו מדברים על היפטרופיה, כלומר לנסות לבוא ולבנות את השריר והכל אתה מראה את הכוס. <laughs> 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 ופה אני שואל, דני, אוקיי, אני נגיד סתם, רוצה להבין את ההבדל בין לבנות שריר, ההיפטרופיה הזאת, לבין לבנות חוזק. כאילו כן. יש הבדל בין הדברים האלה? כלומר, כן. איך זה עובד? כן, כן. <laughs> כי דיברנו על כן. אינטנסיביות, מה, איך אנחנו מסתכלים גם על זה. כן. יש טווח אזהרות? עשיר שנע בין חזרה אחת לדוגמה שלושים. כדי להגיע להיפרטרופיה אנחנו צריכים מספיק חזרות אפקטיביות ביחס למספיק סטים של עבודה, נפח של עבודה. בין אחת לחמש חזרות אנחנו יכולים להגיע להיפרטרופיה אבל זה יהיה מאוד מאוד קשה וזה יצטרך מאיתנו לעשות המון סטים וטווח חזרות נמוך כזה גורם להמון עייפות כללית. מבחינת היפרטרופיה אנחנו לא נתקדם יותר מדי. באחד עד חמש חזרות אנחנו יכולים להתקדם בכוח. Mm -hmm. השירים שלנו יהפוך להיות חזק, אבל הוא לא יגדל בצורה אפקטיבית אם אנחנו נעבוד בטווח חזרות שהוא נועד יותר להיפרטופיה 6-30. מה שאני ממליץ לכלל האוכלוסייה, מי שלא מתחרה בתחרויות פיתור גוף או לא מתחרה בפאורליפטינג, לעשות שילוב ולעבוד בטווח חזרות מגוון. טווח חזרות מגוון הוכיח את עצמו שהוא הרבה יותר טוב להיפרטרופיה וגם כיף. כיף, כיף להיות קצת יותר חזק. מה זה אומר מגוון? מגוון. לעבוד סביב. השש עד שמונה חזרות, לעבוד סביבה. 12-20 חזרות, ולעבוד אפילו סט אחד באימון, גם סט אחד שהוא ל-30 חזרות. וואלה. כן. איך, איך אני מגוון את זה? כלומר, לעשות תקופה מסוימת של חודשיים? לא, שיים. באותו אימון לעמוד על הכל. זה מה שאני עושה. באותו קבוצת שריר, באותו הכל? כן. ההמלצה שלי היא כזאת. בכל תרגיל לעבוד בממוצע שלוש סטים. מה זה בממוצע? בתרגיל מאוד מורכב ומאוד קשה כמו סקוואט ודאדליפשטי סטים, כי תרגילים כאלה נותנים להמון עייפות כללית. נכון. תרגילים שהם יותר מבודדים לעבוד, אפשר גם ארבע סטים, כי שם העייפות כללית היא לא גדולה והגירוי נקודתי הוא מצוין. שלוש סטים זה הממוצע. בסט הראשון, לאנשים שקצת חשוב להם להתקדם בכוח, לעבוד בטווח חזרות של חמש עד שמונה חזרות. בסט השני והשלישי כבר לעבוד יותר בטווחי חזרות של היפרטרופיה. יותר גבוהים. כן, 10 עד 12 ובסט השני 15 עד 20, אפשר גם להפוך בין הסטים האלה. מגניב. כן. ואז אתה יכול סוג של לתפוס שתי ציפורים במכה אחת, ולהתקדם, גם להיות חזק יותר, וגם להיות גדול יותר. בגדול ובגדול, בגדול, בגדול, אנחנו נמצאים בתקופה כזאת של להיות יותר מדי חזק, אין בזה שום תועלת. ולהיות יותר מדי חזק, יש לזה גורם סיכון מצוין, כי ככל שאתה יותר חזק, הסיכוי שלך להיפצע הוא גדול יותר. וואלה. כן. אישה לא יכולה לפצוע את עצמה, כי אין לה מספיק כוח כדי לפצוע את עצמה. מי באמת פוצע את עצמו? כמובן, לכל הספורטאים יש טכניקה מעולה, שהוא יותר חזק באמת ממה שהגוף שלו יכול להאכיל. Mm -hmm. כוח זה פעולה עצבית. ככל שאתה מאוד חזק ויודע מאוד לגייס, אתה מתי נפצעים גם בשיא? שהמשקל והכוח שלך... להרים את המשקל הזה הוא פחות מאשר מה שהגוף שלך באמת, האלסטיות של הגידים והמפרקים. ברגע שאתה עולה במשקל ואתה עולה ברקמות שריר אוטומטית, גם בעקיפין אתה הופך להיות יותר חזק. אז לא לרוץ יותר מדי אחרי כוח, למי שזה עושה קצת כיף, וכמו שאמרתי מקודם, זה מתגמל אותו מבחינת דופמין להתקדם עם משקלי עבודה. תעשו את זה, אבל לא צריך להיות פנאטים גדולים מדי בשביל להתחזק, כי אתה תתחזק תוך כדי שאתה תעלה במצות שריר. זה לוקח אותי, נגיד סתם יש איזשהו לוחם ב-MMA, קוראים לו קיין ולאסקז, לא יודע אם אתה מכיר, וקיין, נגיד סתם... אתה היה. מכיר אותי שאני לא מכיר אף אחד. לא, אבל אתה עוקב אחרי פירס, אז לא יודע, כי... ספציפית, כי הוא עלה אצלי איפה שהוא לא יודע. אז הסקיין הזה הוא היה אלוף משקל כבד, אולי בין האנשים הכי גדולים במשקל הכבד ב-UFC, הכי מטורפים. הוא היה פריק אתלטי מטורף, היה מביא לך פיתות מסועבות וכל מיני כאלה. העניין אבל איתו היה שהוא היה מאוד מתפרץ. והעניין הוא שכשהוא היה נגיד סתם עושה לג אקסטנשן, הוא היה מתאמן בצורה אולטרה אינטנסיבית. אני עכשיו אפילו אראה את זה על המסך. נגיד, okay. את, הוא היה מר, מ, מרים קאטלבל uh, סווינג של איזה 250 פאונדס לאיזה 40 או 30 חזרות. <שמע> משהו בסגנון <שמע> הזה. הדרום העיסוק שלי, והגעתי למסקנה והבנתי שאני... הדבר היחידי שאני יודע הכי טוב מכל הדברים שאני יודע, זה לאמן שרירים. אבל למטרת פיתוח גוף. מה שצריך לי פה, אתה יודע, אולי אני יכול לשער מה זה, אבל בוא נראה. הנה, נגיד סתם, הנה. מאתיים ושלוש פעם, זאת טעות שלי. כי אימון של מתאגרף זה ממש שונה, מאימון של בן אדם שהוא פאוליפטר, וייטליפטינג, סטרונגמן, ופיתוח גובל. כל אחד, ככל שאתה רוצה להגיע לביצועי קצה, יש, כמו שאמרתי מקודם, אתה נהיה יותר צר, אתה יורד לדקויות קטנות יותר. אז הדקויות שלו הן שונות מהדקויות שלי, ויכול להיות, אני גם לא יודע מה הוא עושה. אבל בוא תדליק. וזה יכול להיות, נגיד, סתם עכשיו, נראה לך בעיניים משהו מטומטם לגמרי? אני יכול לנסות להבין, בוא נראה. והוא עושה מלא really, כאלה. עושה מלא כאלה 30, פשוט, איזה שלושים עשרים וחמש. אני חושב איפשהו, זה מאמן לו את היכולת, למה שלושים חזרות? סוג של סיבולת. להפיק כוח מתפרץ לטווח זמן ארוך. כי כל פעם שאתה נותן הרבה כוח, אתה מתעייף. אז הוא מלמד את עצמו להפיק הרבה כוח לפרק זמן ארוך יותר. אז הוא נגיץ את המקרה אבל של מה שאתה אמרת שהגוף שלו הוא נגיץ את המאה מאוד חזק אבל לא היה יותר מדי חזק לגוף שלו וזה למה הוא נפצע הרבה מאוד. הוא עשה את זה הרבה מאוד פעמים ויותר מדי. יש, יש לגוף שלנו ולגנים שלנו בייסליין של כמה מפותחים חזקים וכמה עומס ובלאי הם יכולים לעבור במהלך החיים שלהם. ככל שאתה מעמיס יותר ויוצא רחוק יותר מאותו בייסליין, אתה סוג של גורם לפציעות אקוטיות במפרקים, בגידים. מגיע נקודת דז'בירה שאתה יותר מזיק לרקמות הריקות שלך מאשר אתה מאושש אותם. שם גם יכול לבוא פציעה-פציעה. לרוב אצל ספורטאי מקצועי, לא בא ביום אחד בעיר, יש סימנים מטרימים, עייפות כללית, כאבים קטנים וספורטאים, מאוד קשה לו לקחת צעד אחורה, להתאושש מאוד הפציעה. הוא המטרה והדבר היחידי שמתגמל אותו זה להתקדם. אז אני לא יכול לעשות מנוחה וזו טעות מאוד גדולה של ספורטאים, בשביל זה ספורטאי כדי להגיע לרמת ביצועי שיא, צריך גם אה, פסיכיאטר ספורט, שירגיע אותו, שיספר לו, שילמד אותו, שיכוון אותו מאמן שמבין עניין שהוא סומך עליו, שאילו לא תקשיב, בוא ניקח צעד אחד אחורה בשביל כמה צעדים קדימה, כי הספורטאי בעצמו מרוב שהוא... במצב של התמכרות כל כך חזקה להישגים, ברגע שאתה נמצא בהתמכרות חזקה, אתה נהיה מאוד צר ונקודתי לגבי ההתמכרות שלך ולא מעניין אותך שום דבר אחר. כל מה שהוא רוצה בראש שלו זה להצליח. נראה לך שטיפה כאב במרפק יזיז לו? לא. הוא לא רואה את זה. אבל בלי לשים לב, זה יכול לקרות. אתה דיברת על העניין של החוזק עכשיו, כן? Mm -hmm. כמין סוג של אולי טעות שאנשים עושים. כן, החוז... לא, זה לא טעות. לא, אין, לא. לא. אני מדבר עכשיו לא ספורטאי בקצה, אני מדבר עכשיו על הבן אדם הרגיל, כי אתה אמרת נגיד סתם שלרוב האנשים ברגיל לא כוח. צריכים את זה. לא צריכים את ממה האנשים הרגילים נפצעים מטכניקה לא טובה? אז, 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 אז נגיד השאלה שלי, מהם הטעויות הכי גדולות לדעתך שאנשים עושים כשהם מנסים לעשות, לעלות נגיד סתם שרירים ולעשות היפרטרופיה. איזה טעויות הכי גדולות הם עושים? Mm -hmm. בגדול, אם אתה ממש סתום וממש לא מבין שום דבר, אני דפוק, לא נגיד. אם תעשה שלוש תרגילים לחזה, תתאמץ חזק ותעבוד קשוח, יהיה בסדר. הטעות הראשונה זה שלא אוכלים כמו שצריך ולא ישנים כמו שצריך. Mm. כי אם אתה תחרבש משהו ואתה תעשה את התרגילים היחסית פופולריים לטווח הזרות יחסית פופולריים, 10 עד 12, ותגיע קרוב לכשל או לכשל, אתה תגדל. אבל... לא משנה כמה מבריק יהיה התוכנית אימונים שלך, אם אתה תחסר באוכל ובשנה, אתה לא תתקדם לשום מקום. לייחס חשיבות לדברים שאתה עושה מחוץ לחדר כושר, זה הטעות הראשונה והכי גדולה שאנשים שהם זזים, אבל זה לא מעיד על התקדמות. התאמנת בצורה מושלמת, אבל לא אכלת כמו שצריך ולא ולהתאוששת, אתה לא עובר אדפטציה, אתה מגיע האימון הבא, ואתה נשאר על אותם ביצועים ועל אותם ביצועים ועל אותם ביצועים. אז הטיפ שלי, כמה שאתם משקיעים בחדר כושר, וזה טוב ויפה, תנסו להגדיל מפעם לפעם כמה שאפשר את ההשקעה שלכם מחוץ לחדר כושר. אז זה העניין, להשקיע, כי ההיגיון הבריא של הבן אדם הפשוט, אתה מתאמן, אתה גדל. נכון. אז הם ממש מתרכזים על מה שקורה אצלם במהלך האימון, קונים בגדים יפים, קונים תוספים מיוחדים, מוזיקה וכל מה שקשור לשעת אימון. זה מביא התקדמות, אבל זה נתקע. עד שאתה לא מכניס את הדברים שהם מחוץ לחדר כושר שינה והאוכל. אז זה הטיפ הכי חשוב, אני חושב, על מנת להתחיל להתקדם באמת. נדבר נגיד סתם על עוד קבוצת שרירות מסוימת. מעניין אותי איך אתה בכלל תופס אותה, כן? כי אני מן הסתם יודע שהיא חיונית בפיתוח הגוף, אבל העניין הזה של השרירי הבטן, הקוביות, האבדומינל. מאוד, יפה מאוד, זה חשוב מאוד. איך משיגים את הקוביות האלה? איך להשיג את הקוביות? לכולם יש מסת שריר בצורה בינונית בבטן, שכדי שיראו אותה, כל מה שצריך לעשות זה להוריד באחוזי שומן. מה שמס... הקוביות הן קיימות אצל כולם. ברמה כזאת או אחרת, לבן אדם אחד קצת יותר עמוקות, לבן אדם אחד פחות. כדי להגיע למצב כזה שהקוביות שלך יהיו מספיק עמוקות וכדי שיראו אותן, אתה צריך לאמן אותן כמו כל קבוצת שרירים אחרת. מספיק, ואתה תופתע מאוד אבל מספיק, בין 4 ל-6 סטים. עם שתיים שלוש חזרות ברזרבה, מפוצלים לשיטת הרגילים, הרמות רגליים וכפיפות בטן, כדי שיהיה לך מספיק מסת שרירי כדי שיראו אותה לאחר חיטוב. אבל, טיפ מאוד חשוב לאנשים שהם לא מתחרים בתחרויות פיתוח גוף, ולמי שלא מתחרה בפיתוח גוף, אני ממליץ להשתמש בחדר כושר ככלי למנף את הבריאות הכללית שלו. אנשים לא מפסיקים לסבול מכאבי גב, מפריצות דיסק, מבקעים, למה? קישרים שמייצבים אותנו ופעילים במהלך היום שלנו, הופכים להיות חלשים ולא עובדים כמו שהם צריכים לעבוד. אנשים עושים טעות בזה שהם מאמנים בטן במישור תנועה אחד ויחיד, שזה קדימה. אז מה שיוצר לנו חוסר פרופורציה בתפקוד הטבעי של הבטן, הבטן שלנו יש לנו שלוש פונקציות קדימה, מצד לצד וסיבובי. אז מה שאנחנו עושים, וכולם, אלף פיפות אלף פיפות, ושם אנחנו מגיעים לפריצות דיסק פקעים, וברגע שאתה מרים משקל כבד במישור שהגוף שלך מאוד חלש בו, פריצת דיסק, בקע. להרים משקל מאוד כבד מצד לצד, שהבטן שלך היא לא מספיק חזקה בפונקציה הזאת, או איזושהי רוטציה סיבובית באיזשהו תרגיל מסור מאוד כבד, הפציעות האלה, אמנם אפשר לחיות איתן, אבל בגיל מאוד מבוגר, הם יעשו לך את המוות. אז המעצבים ושרירי הליבה חלשים. אז השורה התחתונה, אני ממליץ לכולם לעבוד על הבטן, לא בשביל לנסות שהקוביות יצאו, כי הקוביות שמה, הקוביות שמה, כל מה שאתה צריך זה לסתום את הפה ולאכול נכון, אבל אם אתה רוצה באמת להרגיש טוב, נגיד עכשיו אתה יושב איתי שעתיים בפודקאסט, איך הגב שלך מרגיש? אגב התחתון שלי מתחיל לאחרונה לסבול טיפה. יפה yeah. מאוד, למה? כי שרירי הישבן שלך, השרירים המייצבים בגב התחתון, והבטן שלנו היא אחראית מאוד. לייצוב של החוליות התחתונות בעמוד השדרה. אתה אימנת אותו ככה, אז הוא חזק בפונקציה הזאת, אבל מצד לצד ובסיבוב, הוא מאוד מתקשה לאזן את הגוף שלך. הגוף שלנו זה מכניזם מאוד חכם, וכדי לפתור איזושהי בעיה, הוא יודע לגייס שרירים אחרים לאותה פעולה. הבטן שלנו היא לוקחת תפקיד מאוד גדול בלאזן. את הגב התחתון, ברגע שאותן פונקציות לא עובדות כמו שצריך, הם לוקחים ומשתמשים בגב התחתון פי שתיים יותר ממה שהוא צריך, ובגלל זה הוא מתחיל להתעייף. עייפות כרונית, כמו שאמרתי לך מקודם, אתה מתעייף, והגוף שלך הוא כבר תקופה ארוכה, לא מצליח להתאושש, פציעה, כמו שדיברנו על המתאגרף ההוא. <אח> שורה תחתונה, כדי שאירו לכם את הקוביות, אתם צריכים פשוט להגיע לאחוז שומן נורמלי, מתחילים לראות את הקוביות מתחת ל... 14 אחוז שומן בממוצע, מבצבצות, בין 12 ל-11 אחוז שומן רואים אותם רצח, אבל אם אתם רוצים לשמור את עצמכם מפציעות ולהשתמש בבטן כדי לשפר את הבריאות שלכם ואת הפונקציה שלכם באימונים, תעבדו על הבטן, על המייצבים של הבטן. תחסכו לעצמכם פריצות דיסק, אה, בקעים ואי נוחות שמלווה אתכם. אבל הבעיה בטיפים האלה, שמאוד קשה ליישם אותם. <laughs> <laughs> נכון, נכון, <laughs> אנחנו מאוד מתעצלים. אבל אני חושב שלפחות עשיתי את ה... אתה עשית את שלך, אתה אמרת, אתה איש הבשורות. דני קגנוביץ', אתה איש הבשורות ללא ספק. אבל תראה, דיברנו עכשיו על העניין הזה של להתחתב אולי וכל מיני כאלה באיזושהי צורה. כדי שיראו לך את הבטן. כדי שיראו לך את הבטן והכל. קצת קוטע אותך ומחזיר אותך. כמה זמן אנשים באמת שורפים על כל מיני קרמים לבטן, על איזשהו מכשירים סודיים לבטן, וכמה זמן וכמה תזוזה. אפס התקדמות. אפס התקדמות. אתם צריכים להגיע למצב שאתם... שומרים על אחד וחצי גרם חלבון לכל קילוגרם בגוף, להיות במאזן קלורי שלילי, קל לערב פעילות אירובית שעוזרת לך להיות באותו מאזן קלורי שלילי, הרבה סבלונות והקוביות שלכם יצאו יופי יופי, ואין שום תרגיל סודי עקיפי, שיטה גימיק שיוציא לכם את הקוביות. ועכשיו נוצר טרנד הזייתי ביותר, ואתה אוהב את השטויות האלה? ברור. סיליקון בבטן. כן. Yeah. וואו. אימא של החבר הכי טוב שלי עושה איזה, קונה מדבקות כאלה, באה ועושה לא, את זה. לא, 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 ממש ניתוחים פלסטיים שמשתילים לבן אדם. אה, סיליקו, אני לא כל כך מבין איך עושים את התהליכים האלה, אבל כל הדברים האלה זה טעות מאוד גדולה לעשות, כי לאנשים יש יכולת להסתכל ולראות שמשהו לא מסוכרן עם משהו אחר. נכון. תדמיין אותי עכשיו. עם כך מטרפזים. מטורף. ורזה. נכון. משהו שם לא יושב, אתה לא יכול להיות כולך שמן רך פתאום עם קוביות. מוזר. גם לבן אדם הרגיל זה לא נראה טבעי. נכון. אז כל מי שחשב לעשות שאיבת שומן, אה, קוביות מפלסטיק, אה, כל ניתוח פלסטיק כזה או אחר חברים, זה נראה מזעזע. עדיף להישאר איך שאתם, ולא לעשות את הדברים האלה. זה נראה פאקינג מזעזע. אני מסכים. לא, אני סתם נותן לא, בסדר, אין בעיה. יש גם, נגיד את זה עם ישבנים של בנות מסוימות. כן, זה לפעמים עוזר, ללא ספק. תראה, ניתוחים להגדלת ישבן, זה ניתוח שיחסית מוכיח את עצמו בזמן האחרון. זה די דומה לברסט אימפלנס, לסיליקון בחזה. זה די נראה טוב, זה די עושה את העבודה. העניין של הניתוחי ישבן, הם עכשיו בתחילת הדרך במשהו שהוא מתקדם ודי עובד, כמו זריקות שאנשים עושים בפנים, גם זה איכשהו יתחיל לתפוס טוב. לגבי הקוביות בישבן, זה בחיים לא יכול לתפוס טוב. קוביות והשוון. אם כן, לא יודע, אבל בינתיים אין דבר שעושה את זה טוב. אני קיבלתי. העניין הזה של עדיין להיות חטוף והכל, כן? אני רוצה להבין, האם כל אחד מאיתנו יכול לראות חטוף? אני יודע שיש בודי טייפס כאלה ספציפיים, אקטומורף, מזומורף, כל מיני כאלה. יש באמת הבדל בעניין הזה? כן, בסופו של דבר, עזוב, גם אם אנחנו מדברים על בודי uh, טייפס, לכל אחד יש uh, DNA ויש גנטים, ג, uh, יש DNA ויש גנים. כל פעולה וכל דבר שמתרחש אצלנו בגוף, איכשהו קשור ל-DNA ולגנים שלנו. לחלק מהאנשים, תהליך גנטי של צבירת שומן הוא הרבה יותר קליל מאשר בן אדם אחר. לחלק מהאנשים יש תהליך של עלייה במסת שריר, גליל יותר מאשר בן אדם אחר, וזה נתון גנטי. זה משהו שהוא פאקט. לגבי המבנה גוף, יש אנשים שהם סותרים את זה, כן מסכימים לזה, בסופו של דבר זה עניין גנטי, אבל מבחינתי זה לא משנה. אני כן חושב שיש מבנה גוף עם קרקטיריסטיקות מסוימות. אקטומורף, מזומורף, אנדומורף. אז זה העניין הוא כזה, למי, למי שלא יודע ולא מכיר, יש את המבנה גוף הרזה, הרזה, שלא בהכרח הוא כתוב, פשוט אין לו מסת שריר, ומאוד קשה לו לעלות במסת שריר ובמסה רזה, שזה אקטומורף. יש לנו את המבנה המזומורף שאנחנו רואים פה, בית חוזה רחב, מסת שריר גדולה ובסיסית, והיכולת שלו לעלות במסת שריר, היא הרבה יותר קלה מהאקטומורף. הוא עולה במסת שריר יחסית נקי, גם אם הוא נמצא במאזן קלורי חיובי, הוא לא ישמין כל כך הרבה. יותר קל לו לשמר את המסת שריר שהוא עולה ביחס לאקטומורף. אקטומורף, אם הוא עולה קצת והוא מפספס כמה ארוחות, או מפספס כמה אימונים, הוא מהר מאוד חוזר לצורה הטבעית שלו. לעומת זאת, מזומורף, גם אם הוא עולה, יותר קל לו לשמר את המסת שריר שלו, הגוף שלו הוא לא כל כך רגיש לשינויים של מאזן קלורי שלילי, הוא סוחב ומשאיר את המסת שריר שלו. באופן הרבה יותר uh, קבוע. הוא מתחתב מהר, הוא גודל מהר, זה המבנה גוף האידיאלי לפיתוח מסת שריר. לרוב גם מזומורפים יש להם חיבורי שרירים טובים ומדויקים. שריר ארוך ושריר מלא, שריר ארוך ומלא לרוב נותן לך את היכולת להגיע להיפרטרופיה, ולמצות והפוטנציאל הגנטי שלך לאותו שריר ארוך ומלא הוא גבוה יותר וזה מה שיש לה. מזומורפים לרוב, ואז יש לנו את הקבוצה האחרונה, שהאנדומורפים, היכולת שלהם לעלות במשקל היא קלה מאוד, הם מטבעם עם מסת גדולה, אבל גם עם מסת שומן גדולה. להבדיל מהמזומורפים, קשה להם להיפטר מרקמות שומן. הם צוברים אותו, ואיפשהו ב-DNA, בגנטיקה שלהם, שלהם להיפטר התהליך של הפירוג שומן, נעשה אצלם הרבה יותר קשה. מפתחי גופים יותר, הם מזומורפים או אנדומורפים? יש מפתחי גוף אה, בכל מבנה הגוף, והמבנה גוף הם לא רק אקטו, מזו ואנדו, יש גם שילובים. המבנה גוף שלי זה אקטו ומזו. Mm -hmm. יש לי נגיעות של אקטו ויש לי גם נגיעות של מזו. אני חושב שאני 50-50 איפשהו כזה. תלוי בקטגוריה. אבל לכל אחד גרש את היתרונות שלו. לאקטומורף יש uh, מפרקים מאוד דקים, לכן מסה של לא גדולה מדי יכולה להיראות כאשליה הרבה. Mm. לעומת זאת, uh, אנדומורף המפרקים עבים, ואתה לא יכול ליצור אשליה כל כך יפה, אם אתה רוצה להיות גדול, אתה צריך להיות באמת גדול. והמזומורף זה איפשהו באמצע, אז the best type זה מזומורף, מכל הבחינות. Mm -hmm. דופ... דופמינים אני רוצה לדבר על זה, כן? ואני טיפה הולך לנושא אחר עכשיו. תראה, אתה יודע, מין סוג של תובנה שהגיעה אליי לפני איזה כמה ימים, ומעניין אותי לשתף אותה איתך, נראה לי אתה תבין ותסדר לי את הדברים כאן. היה לי ימים לאחרונה בקרים כאלה, שפשוט שמתי שירים כאלה, מוזיקה, עם הרבה מאוד דופמינים. כאילו מטורפים לגמרי, עם הבאסים, נגיד סתם הרפרוס, מורגן שטרן, סבבה? מורגן אתה מכיר? לא מכיר את מורגן? אתה שומע אבל רפרוסי. כן. נו. אז אני שמתי את זה... רגשתי חבר שיוצר מוזיקה ספונטנית ברחוב לפני שבוע, והוא הכיר לי את מורגנשטיין הזה. זהו, זה כל ההיסטוריה שלי איתם. אז מורגן הזה, נגיד שאתה מוציא איזשהו שיר, הלכתי להופעה שלו וכל מיני כאלה, ואחרי זה המשכתי לשמוע את השירים שלושים, עם הרבה מאוד דופמין אוקיי, גרם לי לדעתי, בראש שלי, לפחות להיות עם מוטיבציה להמשך היום, ופחות ביצועים. אבל כשאני הולך לשירים פחות דופמינים, אני עושה יותר, איכשהו. כלומר, אני מרגיש שזה מאוד משפיע עליי. אני יכול להסביר לך, לדעתי, למה זה קורה. יש דבר כזה שנקרא דופמין בייסליין. זה רמת הבסיס של הדופמין שיש לנו. במהלך היום, כל דבר שמקפיץ לנו את הדופמין, הוא עולה מעל רמת הבסיס, ומיד אחרי זה יורד מתחת אל רמות הבסיס. לדופמין יש יכולת להגדיר את המצב הכללי שלנו, איך שאנחנו... מסתכלים על העולם, טוב, לא, שמח, רע, עצוב, כל מה שקשור איתך ואיך שאתה מרגיש עכשיו, זה תלוי בקשר יחסית ישיר לכמה רמות דופמין יש לך. המוטיבציה שלך להשיג דברים, היכולת שלך להתמיד, אפילו לדופמין יש גם נתיב של תנועה איך אתה זז ברחבי העולם. ככל שתבזבז יותר דופמין במהלך היום, יישאר לך פחות מוטיבציה לדבר שאתה באמת... צריך לעשות. דופמין מתבזבז מאוד קל. מהאזנה של חצי שעה למוזיקה שמקפיצה לך את הרמות הדופמין משמעותית, אתה יכול להישאר עם רמת דופמין ברמת הבסיס נמוכה מאוד. רמת דופמין נמוכה יותר, אתה מסתכל על העולם, אתה עם ביטחון עצמי נמוך יותר, אתה במוטיבציה נמוכה יותר, אתה מאמין בעצמך פחות, הרצון שלך לצאת לפעולה הוא נמוך יותר. וסביר להניח שקיבלת גירוי כל כך גדול מהשירים האלה, שפשוט רוקן לך את כל מאגרי הדופמין. יש דרך לתקן את זה, ושיטה שאני משתמש בה הרבה, כי אני אוהב לבוא לאימון שלי שזה ראש סדר עדיפויות שלי עם כמה שיותר דופמין. חידוש מאגרי הדופמין מתבצע על ידי שנה עמוקה טובה, אבל אתה לא יכול לעשות את זה במהלך היום, קוראים לדבר הזה פאוור נאפ. Mm, 30 דקות כאלה שאתה עושה כן. באמצע היום. אז תרצה או לא תרצה, אתה מבזבז דופמין במהלך היום שלך. אוכל איזה ממתק, מקבל איזה לייקים באינסטגרם, מקבל איזושהי מחמאה, כל משחר דבר. משחרר יצרים. בדיוק. תרצה, או לא תרצה, אני משתדל לא לבזבז כאלה, אבל מבזבז. מה נעשה? אוטומטית, כל פעם שאתה מפריש דופמין, ברוב המקרים זה התמכרויות שלך, וקשה מאוד להפסיק איתן, ואתה עושה אותן גם ללא מודע. לא כל ספר. פעם שאתה נכנס לאינסטגרם ואתה רואה, וגם הקטע הוא שאתה נכנס לאינסטגרם ואתה לא רואה שם כלום, ואתה עדיין ממשיך להיכנס לשם זה אתה אתה עשית, ריקנת לעצמך את כל מאגרי הדופמין, לפני משהו שאתה רוצה להגיע אליו לביצועי C, מכבה את כל האורות, שקט, מצב טיסה, אפשר בדקה-שתיים הראשונות לתרגל נשימות עמוקות, ליכולת של נשימות להעביר את הגוף שלך ממצב אקטיבי לפסיבי, הוא יוצא מן הכלל. נשימה אחת ארוכה מלווה בשתי נשימות מאוד קצרות, מורידה לך את רמות הסטרס וגורמת לך לעבור למצב פסיבי. משהו כמו 50 אחוז, בוא ננסה את זה. אתה מלא את כל הרעות שלך מהאב, כמה שאתה מה יכול. מה לעשות? ואז שאתה לפני שאתה נתקע, תיתן נשימה חזקה, ואז עוד אחת מהאב. Okay. יופי, תוציא לאט. אין ריברמן okay. מדבר על זה. כן. אוטומטית? אפילו עשיתי חצי והרגשתי יותר רגוע. נכון. ברגע שאתה נכנס למצב רגוע, יותר קל לך לבצע את הפאורנפ בצורה מושלמת. 20 דקות בחושך, שוכב. היכול לחדש לעצמך את מאגרי הדופמין עד ל-80-90% ממה שהם אמורים להיות בבוקר. וואו. ואם אני רוצה להעיר... No, אבל זה עובד פעם אחת. ואם אני רוצה להעיר את עצמי, זה לעשות... <laughs> לא. לפני שאת עושה את הפאורנפ... לא, לא, אני מדבר בכללי גם, כי דיברנו על נשימות. באיזשהו מקום, כן, ואתה נתת לי משהו עכשיו שהוא נגיד סתם איך להרגיע את עצמך, אני אומר איך לעשות, להפוך את עצמך ליותר אלרט. נגיד אתה עכשיו באמצע הסט, שווה לעשות את זה בכלל? נשימות כאלה? אינטנסיביות? תראה, במהלך האימון, הגוף שלך אחרי החימום ואחרי סט העבודה הראשון, אוטומטית כבר נכנס למצב אקטיבי של מערכת העצבים, והוא נשאר שם. המאמץ זה להוציא אותו משם. <תראה> בין הסטים <תראה> אתה לא יוצא משם, אתה נמצא במצב של פלייט אור פייט. בגלל כל מה שקורה איתנו מסביב, הטכנולוגיה, החשיפה, הגירוי הדופמיני המטורף, שהגוף שלנו הוא לא ערוך כלפיו, הגוף שלנו נמצא רוב הזמן במצב שהוא לא רגוע ושהוא בסטרס, והקושי הוא, זה להירגע. לא קל לה, לא קשה להתעורר, קשה מאוד להירגע. אוקיי, mm, okay, זה הקושי, זה על מה שאנחנו צריכים לעבוד. אז אני רוצה לתת את הניגוד למה שדיברנו, דיברנו על העניין הזה של דופמינים וכל מיני כאלה, ואני רוצה להיכנס אז לזווית הזאת של טסטסטרון אולי, כן? Mm -hmm. כי הטסטסטרון נותן לך את החשק, יש לך פתאום יותר אפשרות לעשות, אתה הרבה יותר חד, אתה הרבה יותר זה. דופמין וטסטסטרון עובדים איפשהו, דופ... דופ... דופמין זה נירוטרנסמיטר, טסטסטרון זה הורמון. והם עובדים איפשהו סוג של בשיתוף פעולה בכל מה שקשור לביצועים ומוטיבציה. אז זה למה אני מדבר, אז אוקיי, נגיד אני לא התאמנתי חצי שנה, למה אני הולך לזה? כי בסופו של דבר, זה נראה לי לקח מהטסטסטרון הטוב, או כמות הטסטסטרון שהייתה לי, כשהייתי נגיד סתם מתאמן באינטנסיביות, והייתי דוחק לא מעט במשקל, זה בעצם גרם לכך נראה לי חצי שנה הזאתי שהטסטסטרון שלי ירד. איך אפשרי להעלות את הטסטסטרון הזה בצורה טבעית? בואי אני אגיד לך דבר כזה, הרמות הטסטסטרון שלך היום, והרמות הטסטסטרון שלך שהיית מתאמן, ההפרש ביניהם הוא לא כל כך גדול. וואלה. כן, הוא לא כל כך גדול, וזה לא משהו שאתה תרגיש אותו וזה ישפיע לך על משהו שכולם חושבים עליו, כמו על חשק מיני, על היכולת שלך לגדל למסות שריר. מה שכן יכול טיפה להשפיע עליך על המוטיבציה ועל היכולת שלך לרצות דברים, אבל לא במידה כזאת או אחרת. כדי לשמור על רמות טסטסטרון גבוהות, אתה צריך להיות חטוב, אבל לא יותר מדי, אתה צריך לעשות כושר, אתה צריך לשמור על תפריט מאוזן עם אבות המזון, סיבים תזונתיים, פחמות, חלבונים ושומנים, אתה צריך אנשים שמספקים אותך בקטע חברתי ומערכות יחסים בריאות, והדבר הכי חשוב, סטרס, סטרס. הוא מעלה את הקורטיזול שבמקביל גומר לך את הטרסטרון. לא להכניס לעצמך סטרס לחיים. סטרס כרוני, כאילו סטרס שהוא יושב עליך חזק. סטרס קטן זה מעולה. סטרס קטן מביא לאדפטציה ועושה אותך יותר טוב ממה שהיית. אבל לטווח הארוך הוא לטווח האמצעי אפילו, זה לא טוב. זה מה שאני תמיד ממליץ לכולם. בעיות שאתה דוחה לפתור אותן אחרי זה, זה הסטרס הכי גדול שאנשים עושים. Mm. אני אעשה את זה מחר, אני אעשה את זה מחר, אני אעשה את זה מחר. כל מה שאתה עושה מחר, אתה שם בתיק הבעיות שאתה סוחב על עצמך, וככל שהוא נמצא וגדל ונעשה כבד יותר, זה מה שמחסל אותך. כי בסוף תהיה המכה הגדולה גם שאתה מבין זה... כמה בעיות סברת, כן? בדיוק. ואנחנו מודרים את זה. ונגיד סתם, אני יכול לתת... את... זה גם כדור כמו כדור שלג. לגמרי. אני חושב שמח. זה מצטבר לגמרי, נגיד יש לי דברים כאלה שאני עושה, אני מטפל בהם יותר לאחרונה, כן, אבל שמתי לב לזה, שכאילו, נגיד אני שם את זה בתודו ליסט, יש לי את התודו ליסט בדוקס והכל, וכל יום אני דוחה את המשימה הזאת למחר, כל יום. אבל בסוף מגיע שלב שאתה אומר לעצמך פאק. כאילו, הגוף שלי בכוונה רוצה שאני לא אעשה את זה, זה מין סוג של תחרות כלשהי, אני מתנגד לזה. לא, זה אוטומטי. אני אגיד לך מה אתה שם בתודו ואתה דוחה למחר? ואיזה דברים אתה עושה עכשיו. אתה בתור בן אדם רוצה לעשות עשייה, אבל אתה מסתכל בתודוליסט, יש דברים שאתה הרבה יותר טוב מהם, והרבה יותר קל לך לעשות אותם, אותם אתה תעשה ראשון, כי יהיה לך סוג של תחושה שיש לך משמעות ואתה עדיין עושה. לגמרי. ואת הדברים שקשה לך ומסובך לך, אתה תדחה כמה שיותר עד שיגיע למצב כזה, שיהיה לך יותר מדי כאב שהם נמצאים, ותהיה פשוט... חייב לעשות. כמו העניינים הפיננסיים, לדוגמה, מאוד קשה לי, נגיד, סתם, אני מאוד מתקשה לעקוב אחרי זה, כי אין לי הרבה מאוד מוטיבציה לזה, אני יודע שצריך להתעסק עם זה, אני יודע שצריך, נגיד, סתם לעשות את הדברים האלה, קשה לי. אין לך מספיק ידע וניסיון בתחום הזה. נכון. מה זה אומר? אתה מסתכל על עצמך מהצד, כמו שלימדתי בתחילת הפרק, ואתה מפעם לפעם משנה את המערכה שלך. אתה קולט בעיות מזהה אותן פיננסי. ועד עשה, ואז אתה שם ב-to-do list שלך להשתפר באותו נישה. בדיוק. ברגע שאתה תשתפר ותגדיל את הנישה הזאת, הבעיה הזאת כבר לא תהיה בעיה, היא תהיה תחביב. אתה תאהב לא להשתפר מבחינת פיננסיות. כי מה קורה בעצם? אתה מגיע למצב כזה שאתה מתחיל לשלוט במשהו חדש שאתה עושה, וברגע שאתה מתחיל לשלוט בו, אתה נעשה טוב בו, ומשם זה כבר הופך להיות פאן. מעניין. כן. זה פשוט לסקרן את עצמך עוד יותר, אולי בנוגע לתחום, אנשים, בנוגע לכל. אנשים נרתעים מדברים שהם לא מבינים בהם. או, אנשים נרתעים או. מדברים שהם לא חזקים ולא טובים בהם. הפסיכולוגיה היא לעשות הפוך, תעשה את הדברים שמקדמים אותך למטרה ואתה הכי פחות טוב בהם. כי מהר מאוד, אתה תהיה טוב בהם. ממש קראתי על זה ספר, קוראים לו המלחמה על האומנות של סטיבן פרספילד. אני או, מכיר אותו או באת. שמכיר את הספר? אז לא, לא שומעת את זה, לא... דרך אגב, לגבי ספרים, כחלק מההתפתחות אישית שלי, אני כל הזמן רוצה להעלות רמה. החלטתי להתחיל לקרוא ספרים, אני כבר עמוד 50 בספר שנקרא מוקף בידיוטים. של מרק מנסון. לא יודע. נראה לי. תמיד חשבתי. הדרך הכי טובה שלי זה לראות דברים ויזואלית וללמוד מהם. ואמרתי, אני לא אפסול את זה, כי יש הרבה אנשים שלומדים מספרים, וכנראה יש בזה משהו, אולי אני לא טוב בזה, אני אתרגל את זה עד שאני לא אצליח, ונתתי לעצמי דדליין של שלוש ספרים, ורק אז, אני יכול לפסול את זה סופית. Mm, אני אגיד לך מה, בספרים, נגיד סתם פילוסופיה, אני קורא פיזית, בספרים שהם יותר כזה סלף-אלפ וכל מיני כאלה, נגיד סתם מוקף באידיוטים, אני פשוט אעדיף לשמוע את זה בשמע. כאילו, זה לא עכשיו מידע יותר מדי קשוח למוח שלך לבוא ולאבד. נגיד, את המלחמה על האומנות הזאת, שמעתי את הספר הזה לגמרי. שמעתי את השלוש שעות שלו, וכך קלטתי את המידע. אני חושב שגם העניין של פיתוח יכולות נוספות מצטברות כאחד ומפתחות אותך כבן אדם. איזה בן אדם חכם. משפיען וטוב אני יכול להיות אם אני לא יודע לקרוא טוב מאוד ולאבד את המידע. בדיוק, זה גם משהו. אז זה משהו פשוט שאני רוצה ללמוד. קיבלתי. אז נגיד במלחמה לאומנות הזאת, הוא מדבר שם על ההתנגדות. יש את העניין הזה של נגיד סתם אתה רוצה לעשות משהו, נגיד, בוא ניקח את זה לתחום שלך. אתה נגיד סתם מתעסק עכשיו ב... יש יום כזה, נגיד סתם יום רגליים, בסדר? שאתה צריך לעשות והכל, והמוח שלך בא ואומר לך... הסט הזה אני לא יודע אם אני רוצה לעשות, אתה מכיר את זה, כאילו מין סוג של שטן כזה שיושב לך וכזה אומר לך, לך אל תעשה את זה. אנשים שרוצים להגיע לביצועי קצה, אין להם משהו שהם לא יכולים לעשות ולא רוצים לעשות, ההפך. אתה צריך לפעמים להרגיע את עצמך, כי אתה תמיד רוצה לעשות הרבה יותר ממה שבאמת צריך. אני, כל הקריירה שלי הייתי צריך להילחם בשדים כדי לעשות... די, שתי סטים מספיק, אתה יודע, אתה חם, <עד> למה שלוש. אה, יש את הזה שרוצה יותר, ויש את הזה שאומר, תירגע רגע. לספורטאי ולמישהו שהוא רוצה להגיע לביצועי קיצון, בדרך כלל האסוציאציה שלו עם התקדמות זה לעשות כמה שיותר. אבל זה לא כל כך נכון, כי צריך לאזן בין המקסימום, לאופטימום, באמת מה שעובד. אז אני במהלך הקריירה שלי תמיד נאבקתי ונלחמתי בשדים של לעשות קצת פחות אפילו ממה שאני רוצה. אז הרבה מאוד אנשים מתקשים בעניין הזה של לעשות יותר. אז נגיד סתם... כי הם לא באמת רוצים להגיע לרמה מטורפת. חושב? הם רוצים להגיע לקצת תוצאות, והם מחפשים את הכי קצת כדי שיוביל אותם לזה. מעניין. זה עניין של דפוס ואיפה ש... אתה רואה את המטרה הסופית שלך. האמת שאני כן יכול להסכים איתך באיזשהו מקום. נגיד סתם אני בגישה הזאת של תמצא מה שאתה אוהב ותן לזה להרוג אותך, בוא נגיד ככה, כן? Mm -hmm. כאילו בגישה יותר כזאת היא טוקסיקית. Mm -hmm. אה, מעניין. אני חושב, וגם זה משהו שאני מאוד חוקר, אני חוקר עכשיו uh, כל מה שקשור לאיך להיות בן אדם מאושר. אני מאז ומתמיד, תמיד דגלתי שמטרת החיים איפשהו, ולכתוב את הסיפור הכי יפה של החיים שלך, במקביל לזה שאתה תהיה בו הכי מאושר שאתה רק יכול. Mm. אז בחלק מהמחקרים שלי של איך להיות בן אדם מאושר, אז אתה צריך למצוא משהו שבאמת יש לו איזושהי משמעות. ויותר מזה, למשמרות הזאת צריך המון כוח רצון, המון התמדה והמון השקעה. אז כדי לאנשים שבאמת מחפשים להיות, ואתה לא מבין מה הסטטיסטיקות של אנשים שנמצאים במצב מדוכדך ומדוכא. כמה? לא יודע, אבל מטורף. מטורף, מטורף. כאילו, אני לא רוצה לזרוק מספרים באוויר, אבל אני עושה בערוץ אינסטגרם שלי שאלות ותשובות באופן. אנונימי ובכל נושא. אני מקבל המון המון הודעות על זה של אנשים שיש להם חוסר ביטחון, על זה שיש להם אה, ביישנות מסוימת, דיכאון, ולפעמים כמחקר שלי בנושא הזה, כי גם לי היו משברים בחיים, אני לפעמים יורד איתם לספרה פשוטה, קצת תסביר לי, תספר לי, קולט שיש סיפורים מאוד עמוקים. ואנשים נכנסים למצב רגשי מאוד חזק ומאוד עמוק, ואני חושב שאיפשהו צריך למנף את המידע הזה ולהראות לאנשים שזה בסדר להרגיש רע, שזה חלק מהתהליך של ההתפתחות. אתה לא יכול להרגיש טוב אם אתה לא מרגיש רע. נכון. אתה לא יכול לקבל את המצב הזה בצורה חיובית. אנשים, מהניסיון ומההיכרות שלי, מפחדים מאוד מהמילה דיכאון. כשאתה שומע את המילה דיכאון, מה אתה חושב עליה? לא טוב. אני במצב לא טוב בחיים, אני בקרקע. אז בוא אני אגיד לך ככה, דיכאון זה דבר מעולה. דיכאון זה הזמן שאתה מתנתק מכל הדברים המייפים, המיופייפים. מסביב יש לך באמת זמן להתעמק בעצמך, מה הוא מוביל אותך למצב הלא טוב הזה, להסתכל על עצמך מהצד ולתכנת את הדרך פעולה שלך מחדש. ברגע שאתה תלמד לתפוס ולקשר את הדברים ולספר לעצמך בצורה סובייקטיבית, בצורה נכונה יותר את הדברים שאתה חווה, אתה תשנה את מה שאתה חושב עליהם, וגם אם יהיה לך דיכאון וזה כואב, כי מה שקורה בעצם, הגוף שלנו הוא נמצא בסוג של נדנדה לבין עונג לבין כאב. אתה לא יכול להיות מקסימום עונג, כל פעם שאתה נמצא בעונג אתה חוזר לכאב. איך שאתה מתנהל במצבים שאתה נמצא בכאב, בדיכאון, הם יפתרו את כמה באמת במכלול של החיים שלך אתה תצליח בין להיות בן אדם יותר מאושר, ואני ממש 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 עסק במחקר שלי לגבי הדבר ופה הזה. ופה זה לוקח אותי למה שאתה דיברת לפני כן, זה הסיפור שאתה מספר לעצמך. אני חוויתי נגיד סתם די דיכאון, והדיכאון הזה היה כי לדעתי הכנסתי את עצמי אליו, ללופ הזה, אתה מבין? כלומר, קרה לי משהו באמת מטלטל בחיים, משהו באמת לא טוב, דני. משהו כזה שתתה לי את החיים. אתה יודע, אגב, הדיכאון בסופו של דבר... גם זה, זה הכל מחקר שלי, אני מאוד חוקר על זה, למה קורה? כי אני חוויתי בגלל הספורט שלי ב-2016 דיכאון שנמשך חצי שנה. וואלה. לפני זה הייתי צוחק לאנשים בפנים, הייתי אומר להם, מה זה דיכאון? על מה אתה מדבר? מה אתה דפוק? מה זה החרא הזה? ברגע שחוויתי את זה, יצאתי למחקר של למה אני נמצא בדיכאון, איך זה עובד, ומאז יש לי לפעמים פיקים של ירידות מצב רוח. אז כשאמרת עברת טלטלה, מה זה אומר שעברת טלטלה? זה עברת סטרס. איי, יכולת שלך להגיע למצב של דיכאון, זה ברגע שאתה מגיע לקפיצות סטרס חזקות יותר, בתדירות גבוהה יותר מהרגיל, שאתה לא מצליח להתאושש ביניהם, זה סוג של צונאמי שמכניס אותך לסטרס. סטרס זה קורטיזול, ברגע שיש קורטיזול על רקע של דופמין, זה יכול להביא לך לסטרס. Eh, לדיכאון. ברגע שיש לך קורטיזול על רקע של סרטונין, זה יכול להביא לך לדיכאון. אתה צריך להבין פחות או יותר את המכניזם של דופומין וסרטונין, ואז תדע באמת ממה שאת עושה ביום-יום, מה מביא לך לדיכאון. וואלה, מעניין. כן, אצלי הבנתי למה, למה, קראתי, למה נכנסתי לדיכאון. כי הגוף שלי התרגל לרמת בסיס ולרמת גירוי כל כך גבוהה של דופמין אחרי כל הזכיות ואחרי כל העליות ואחרי כל ההתקדמויות. קיבלתי איזשהו דלקת ריאות שהשביתה אותי ולא הצלחתי להיות במסלול משהו כמו חודשיים. לא קיבלתי את ההכפלות דופמין הקשות האלה, החזקות האלה. בגלל המחסור לזה קיבלתי קצר. וואי, אני מה זה מבין את זה. זה הציפייה, פחות המציאות שלך, ששווה בעצם השמחה שלך. הציפייה כן. שלך, כן. נגיד שאתה יכולה להיות בשמיים, פתאום המציאות באה ומורידה את זה אני לגמרי. אני מכיר את זה, אני מכיר את ברור. זה. ברור. קוראים לזה אה, תחזית תגמול לשגויה. נכון. אתה חושב שיצא מזה משהו גדול, בפועל אתה מקבל כלום, והמרווח של זה גורם לך להיות עצוב אחוש רמוטה. אז זה נראה לי הסיטואציה אצלך כזה בערך, כי אתה ציפית, אתה קיבלת דומה. הייתי בטוח שאני אמר אולימפיה הבאה. בדיוק. אז אתה מספר לעצמך את הסיפור הזה, שיכול להיות שהוא היה אמיתי אם לא היית נפצע. אז המציאות. כל מה שאני מניח את הקריירה שלי, אני מאוד שמח דווקא שעשיתי את זה, ששאפתי, והציפייה שלי הייתה הכי גבוהה שיש. כי אם אתה לוקח ומחזיר אותי לדני בן ה-17, ואתה מעמיד אותו מול דני של עכשיו לייעוץ, והוא יראה לו את הפוזוט, ויגיד לו איפה הוא רצה להגיע, אני לא אחי, תירגע. תלך לשבת. אני אז חשבתי שאני הולך להיות המפתח גוף הכי טוב בכל הזמנים. ואני חושב שהמחשבה איפשהו יצרה את המציאות הזאת. אתה מכוון לירח, ובסוד, גם אם אתה לא מצליח, אתה נוקט כן. בכוכבים. אז אמנם הציפייה הייתה יותר גבוהה, ושלא הגעתי לאיפה לאצ... שאני מצפה טיפה, התרסקתי, זה השפיע עלי המצב רוח לרעה, אבל למדתי לקשר את הכישלון שלי שהוביל לירידת המצב רוח, שהוביל לדיכאון, לתכנת את התוכנית שלי מההתחלה, ולצאת שוב לדרך. Mm -hmm. אני רוצה שאנחנו נעבור לנושאים לצד העניין הזה, כן, אנחנו ניגע... שם לב, אני מאוד אוהב את החקר הזה על כל מה שקשור לאושר שמחה ומצבי רוח. אבל אפשר להתקדם. מאיפה זה מגיע אצלך? אני בן אדם שהוא מאוד... יש לך ירידות הרבה מאוד של מצב רוח זאת הכוונה? היה לי את זה פעם אחת קשה, ומאז פשוט זה נושא שהתחיל לסקרן אותי. בגלל העניין, אז בגלל העניין שזה המטורף. כל מה שאני יודע וכל מה שאני אומר לך עכשיו... זה פשוט בעיות שצצו לי, ובעקבות הבעיות האלה זה נתן לי את המוטיבציה ללמוד ולפתור אותם. מזה באים הרבה מאוד מומחים, אני חושב, כאילו, גם על העניין, זה קורה משהו עכשיו רע בחיים שלהם, אני אתה יודע, אני איכשהו שם לב לזה, הרבה מאוד פרופסורים, דוקטורים, בכל מיני תחומים, קרה להם משהו בחיים, שגרם או לטלטול, או לאובר מוטיבציה, באותו רגע, נגיד סתם זה יכול לתמך מהורים וכל מיני כאלה, שגם הוא התעניין בתחום הזה. כן, ואז... אתה נכנס ללופ הזה של ההכפלות ולומד, לומד, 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 ומגיע לרמה כזאת, וכן. ואז אתה הופך, ואז אנחנו דיברנו על הבחור הזה, עם הביישנות והביטחון העצמי הנמוך, ואז אתה הופך להיות נאמבר 1, או מבין האנשים הטובים בתחום הזה, אתה עולה בהיררכיה, הביטחון העצמי עולה, ואז אתה הופך להיות הזה. העניין של הלימודים, קשה מאוד ללמוד משהו, וזה גם חלק מהבעיות קשב וריכוז. קשה מאוד להכריח את עצמך ללמוד משהו שהוא לא באמת רלוונטי לך, מק אני בן אדם שהוא לא אוהב ללמוד, אבל אם זה משהו שהוא מקדם אותי ומעניין אותי, אני יכול למצוא את עצמי יושב, קורא, לומד ומסכם 4-5 שעות רצוף. מבינות כך לגמרי. אבל עכשיו לך תלמד אותי היסטוריה. דרך אגב, בחיים שלי לא למדתי היסטוריה. אני כל כך אבם, כי בגלל שהקריירה שלי רציתי להגיע למקום הכי רחוק והמרווח לטעות או אפסי, לא התעניינתי בשום דבר חוץ ממה שמקדם אותי במחלק הקריירה, אז לא היה לי שמץ. של מושג על היסטוריה. לא ידעתי מה קרה פה, שב-1948 הקימו מדינת ישראל, שלפני זה היה שלטון בריטי, יותר מזה לא ידעתי איפה עזה נמצאת אפילו. לא התעניינתי, לא ידעתי כלום, כל מה שרציתי בעשר שנים האלה. שוב, גם יש עניין של, אתה צריך להתניע. עד שהגעתי לרמה כבר גבוהה, מספיק, התחלתי להתעניין בכל מיני נושאים אחרים. אבל לא היה לי מושג לזה. במלחמה האחרונה, עניין אותי, כאילו, למה ככה? זה נגע בך. כן, אז התחלתי ללמוד היסטוריה. כאילו ככה, שאני אדע פחות או יותר איפה זה יתחיל, לאן זה יידרדר, מה היחסים שלנו, את ההתנתקות, את כל הדברים האלה, שיהיה לי לפחות או יותר איזשהו רקע על הדבר הזה. זה מעניין, נגיד סתם, כשזה באמת נוגע בך, אז זה מעניין, אבל אם זה לא היה נוגע בך, זה מפריע למטרה שלך, וזה למה אתה לא מכניס את זה להצלחת שלך. לאנשים שרוצים להגיע, לביצועי קיצון בלבד. או להצלחות גדולות בחיים. זה ביצועי קיצון. נכון. מה שאנחנו עושים פה באיזשהו מקום. ביצועי קיצון. אם עכשיו אתה הופך להיות את הפודקאסט הכי חולני שיש אי פעם, זה לא סטנדרטי. נכון, uh -huh. זה, זה שונה, זה נורמל. <laughs> אתה יודע אבל מה כן, אם, אם כבר אנחנו מדברים על הנושא הזה, אתה יודע, רציתי לדבר, בסדר, uh, נשים את זה בצד לבינתיים, אני חושב שזה חשוב להתעמק על זה. ביטחון עצמי. <laughs> אתה יודע, יש עניין כזה שהרבה מאוד אנשים לא... אני חושב שהביטחון העצמי זה הדבר הכי חשוב שקיים. כלומר, ביטחון העצמי הזה יכול לגרום לך להיות הבן אדם הכי טוב שאתה יכול להיות, המקסימום שלך, כן. ואם אתה לא במצב אמיתי של ביטחון עצמי, אתה לא מגיע לזה. כלומר, אני, אני זוכר שלא אהבתי את עצמי כל כך כשהייתי צעיר. <אח> לא אהבתי את עצמי כי לא הייתי טוב במשהו, אבל פתאום, נגיד סתם, המכון התחיל, <אח> סבבה הייתי נראה יותר טוב, זה הדבר הראשון שנתן לי ביטחון עצמי. אחרי זה, נגיד סתם, דיברתי עם הרבה מאוד אנשים, עם מועצות וכל מי� אני יודע לדבר עם אנשים, ואז הפודקאסט, ואז הרבה מאוד תחומים אחרים, אתה פתאום מקבל פידבק כלום מהמציאות. Mm -hmm. אבל אם לא, אתה לא מקבל את זה, אתה יכול להיכנס לדיכאון הזה הרבה יותר. אתה לא מקבל מהמציאות אישור שאתה משהו מיוחד, או שאתה טוב במשהו. Mm -hmm. וזה מה שמחסר את ההתקדמות שלך, ככה אני רואה את זה, איך אתה מסתכל על זה? דבר ראשון, ההמלצה הכי גדולה שלי זה להיות אובייקטיביים כלפי עצמך. אתה צריך לדעת לשפוט את עצמך בצורה אובייקטיבית אם אתה באמת נוסע לכיוון הנכון, בקצב הנכון והקצב הוא מותם, אתה מול עצמך. ביטחון עצמי זה משהו שהוא נישתי. הביטחון העצמי שלך בלתקן מזגן ופסי. נכון. יפה מאוד. אבל יש דברים קבועים בחברה שלנו, שמעלים לנו את הביטחון העצמי, והם מקובלים בכך שהם דברים אטרקטיביים. איך אתה נראה, כמה אתה חכם, כמה כסף יש לך, וככל שאתה... תגדיל יותר את הביטחון העצמי שלך בעוד תחומים נישתיים, יעלה לך הביטחון העצמי הכללי הבלתי תלותי שלך. Mm. שזה ביטחון עצמי כללי. נגיד ואתה יודע להרוויח כסף, אתה יודע לדבר עם נשים, אתה חזק, אתה נראה טוב, אז ככל שיהיה לך יותר נישות שהן רלוונטיות לאיפה שאנחנו נמצאים היום, הביטחון העצמי הכללי הבלתי תלותי שלך יגדל. בדיוק. עבודה קשה. נכון. אתה לא יכול לצפות מעצמך להיות בביטחון עצמי, גבוה, בלתי תלותי, חזק, בלי להיות עם ספקטרום רחב של נישות שאתה תשלוט בהן. נכון. אתה צריך באיזשהו מקום או להיות הכי טוב בהם, או להתנסות כמה שיותר בהם, ואז לא להבין. לא חייב להיות הכי טוב, אבל אתה חייב, אה, בהתאם לסדר העדיפויות שלך, לשלוט בהם ברמה כזאת או אחרת. בפודקאסטים אתה חייב להיות הכי טוב שאפשר. בדיוק. אבל בדיוק. אם אתה... תהיה איפשהו בסדר עדיפויות בינוני ברמת האימונים, זה יוסיף לך לביטחון העצמי. ללא <תת> <תת> ספק, אותו, אני אראה יותר אותו... טוב. אתה יותר חזק, אתה תהיה עם יותר נוכחות. אם יהיה לך גם אה, במצב כלכלי אפשרות יותר טובה, אם אתה תמשוך לעצמך ותזמן לעצמך יותר נשים, יותר סטייל בבגדים, ואתה תבין יותר בעסקים, ואתה יודע יותר שפות, אז הסיכוי שאתה תיקלע לסיטואציה ואתה לא תדע מה לעשות שמה, ילך ויצטמצם. ככה הביטחון העצמי שלך יגדל. אחד מהדברים שאולי קשורים למוטיבציה, ואני אקשר את זה גם לנושא אחר, באיזשהו מקום, או לפחות לראות אטרקטיבי, זה ללכת עם החזה בחוץ, באיזשהו מקום, כן? הרבה מאוד מאיתנו דפוקים עם העמידה שלנו וכל מיני כאלה. Mm -hmm. יש באמת אפשרות איכשהו לתקן את העמידה שלנו, ואולי ככה להגדיל אותנו גם פיזית? יש דבר כזה, דני? אוקיי. Okay. דבר ראשון, יש דבר כזה שנקרא שפת גוף. אתה לא יכול, כאילו, רק אנשים שיודעים שפת גוף, אבל מי שלא יודע שפת גוף, העמידה שלך מגבילה למה שאתה מרגיש מבפנים. אם אתה לא בטוח בעצמך, אתה תהיה בפוזיציה של יותר סגורה. אתה תלך יותר לאט, אתה תהיה יותר זהיר, אתה תשקול כל צעד, ואנשים, גם בלי לדעת שפת גוף, יש להם ניסיון כזה לראות ולהבין את זה. אי אפשר לפברק את זה, כי אם אתה עכשיו... יגידו לך, בן אדם שיש לו ביטחון עצמי, הוא תופס יותר מרווח בחדר. תתחיל ללכת ככה ואתה חנון עם משקפיים. די, זה לא יהיה. אתה צריך להעלות את הביטחון העצמי הלא תלותי שלך, ואוטומטית אתה תרגיש יותר בנוח, יותר מוגן, ללכת ביציבה טובה, יפה. עוד דבר, יש את זה מבחינת אה, בעיה, או שרפואית או שפיזיולוגית. יש פיצוי יתר אנשים, יש קוראים לזה, אתה יודעת, יציבה של טלפון, שכל היום עבודה משרדית, אז הגוף שלנו מתחיל לקבל uh, תנוחה מעגלית כזאת, בגלל שמה שקורה איתנו פה, אנחנו נמצאים ברוטציה פנימית קבועה מתמדת, השערים האלה הופכים להיות מאוד נוקשים, וזה מחליש לנו את הרוטציה החיצונית. בחדר כושר יש כמה תרגילים שיכולים לשפר את היציבה הזאת. <עוד> אתה תלך איתה, אבל במקומות שאתה תהיה חסר ביטחון, או שאתה תרגיש מאוים, אוטומטית אתה תיכנס ל... וואו, לה... למצב הזה. זה ברור. נגיד אני צריך, בוא בוא, בוא, אתה מבין? <עוד> על אוטומט אתה עושה את זה. אתה לא יכול לברוח את זה. בן אדם, שהוא בביטחון עצמי גבוה בכל סיטואציה, רואים את זה על הפוזיציה שלו, <עוד> על היציבה שלו. <עוד> יש אפילו מצבים שאני יכול להיות עד כדי כך מכופף שזה ככה ממה גובה אפילו? אני חושב שכן, יש גם מחלות, לא מחלות, יש... לא יודע איך קוראים לזה. אנשים שהם הולכים כאילו במצב בריאותי כזה עם עקמת בעמוד השדרה למעלה. גיבנת, כן, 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 כן. זה לא מעיד על ביטחון עצמי או משהו כזה, כי ככה זה היציבה שלו, אבל בשורה התחתונה, כל מה שדיברנו עליו, חשוב מאוד לטפח את היציבה ולנסות לשמור עליה, אבל במקביל לזה, באמת שזה יהיה מסוכרן עם הביטחון העצמי שלך. לא לשחק אותה ולא להיות בדמות שאתה לא. נושא מאוד חשוב שאני חושב לדבר עליו זה, אני דיברנו על ביטחון עצמי והכל זה עניין המשמעות. משמעות. Yeah. למה משמעות? כי בסופו של דבר המשמעות מניעה את כולם. דני קגנוביץ' נע ועושה את מה שהוא עושה, כי הוא סיפר לעצמו סיפור שמקדם אותו בעלילה שלו. וגם הפוך, משה פבריקן מספר לעצמו סיפור שמקדם אותו בעלילה שלו וגורם לו לחיות א', ודבר שני, להיות הישגי. תתאר לי איך אתה תופס את העניין הזה של משמעות, אולי הסיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו, איך להשיג את הדברים האלה, ומכאן אולי לקחת את זה לכיוון של משמעת בתחום שלנו. תן לי עוד קצת סדר כדי שאני אבין על מה אני עונה. משמעות לחיים, בסופו של דבר, כי אני חושב שנגיד, אני, בואו ניתן את הגוגמה שלי. אני מאוד אוהב את מה שאני עושה, אני חושב שיש לי שאיפות מאוד גבוהות, לנהל את השיח הבינלאומי, טה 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 טה, אוקיי. מזה, בשביל להיות הנאמבר 1 ולרצות את זה יותר, אני צריך גם משמעת לעשות את זה בימים שלא בהכרח אני רוצה, בשביל להשיג את התוצאות האלה. Mm -hmm. כל האינטגרטציה הזאת של המשמעות לצד המשמעת. תרחיב mm -hmm. על זה. יש דבר כזה שנקרא uh, כוח רצון, וזה משהו שהוא כמו שאתה יכול לאמן אותו, ורצוי לאמן אותו, להציב לעצמך דברים שאתה לא כל כך רוצה לעשות, ולהתמיד בהם לאורך זמן, זה הופך בסופו של דבר להרגל. עבודה קשה ועבודה לא כל כך מתגמלת, כמו שאני לימדתי אותך, אתה צריך לקשר אותה ולספר לך סיפור למה היא מועילה, וברגע שאתה תמצא סיבה נכונה למה זה מועיל לך, יהיה לך הרבה יותר קל מבחינת המוטיבציה להתמיד בתהליכים האלה. אתה רוצה להיות הפודקאסטר הכי טוב שיש, אבל במקביל לזה אתה צריך לקרוא איזה ספר משעמם שהוא לא בא לך בטוב, אבל אם אתה תספר לעצמך סיפור שהנושאים שם יעשו את הפודקאסט הבא על חלל אוטומטית יהיה לך הרבה יותר מוטיבציה לקרוא את הספר הזה. זה נכון. אז מבחינה סובייקטיבית אם אתה קושל לעצמך ומספר לך סיפורים שאתה מאמין בהם שמקדמים אותך למטרה, יהיה לך הרבה יותר קל להתמיד במטרה, כי בסופו של דבר כל מה שאתה עושה ותתמיד בו לאורך זמן זה רק דבר שמתגמל אותך. ועושה לך תחושה של עונג ומאזן לך את הכימיקלים במוח בצורה הטובה ביותר שאתה אוהב אותם. יש אנשים בטבע שלהם שרצים יותר על דופמין גבוה. ומכורים לדופמין, ואוהבים את ההרגשה של דופמין גבוה, אתה אחד מהם, אני אחד מהם. אז כדי להגיע לדברים האלה, ואם אתה יודע שזה מה שיביא אותך, אתה פשוט תעשה את זה. בוא ניגע מבחינת נושא התרגילים, כן? עשר תרגילים. אוקיי, okay, oh. אם אני אשאל אותך, כן, okay, כן, okay, כן. רציתי להכין אפילו בפלאפון את הרשימת התרגילים, כי הבאת לי לפני הפודקאסט הזה, ששכחתי. <laughs> כן. <laughs> <Okay. ודרג>, דרך... <laughs> דרך אגב, אני הולך לעשות על זה פרק ליוטיוב משל עצמי, זה בסדר, נכון? בטח. אוקיי. Okay. דניק אגנוביץ', עכשיו אני נגיד סתם רוצה להיות הבן אדם הזה שרוצה להרכיב לעצמו תוכנית אימונים. או בכללי, פשוט להבין איזה תרגילים טובים. אם אתה יכול לתת לי עכשיו עשר תרגילים, שאיתם, אני נגיד סתם יכול ללכת לאי בודד ורק אותם לעשות, איזה עשר תרגילים היית נותן לי? אם אנחנו נעשה את זה ככה, ותגיד לי אם זה אפילו הרבה יותר מאתגר, אתה נותן לי עשר תרגילים בלבד, שאני עושה רק אותם ואני ממשיך בקריירת פיתוח גוף שלי. וואו, בלכד. אוקיי, okay, אנחנו מפרקים את הגוף שלנו לקבוצות שרירים קטנות. Eh, לקבוצות שרירים בכללי. אנחנו צריכים כתפיים, גב, חזה יד קדמית, יד אחורית, תאומים, רגל אחורית, רגל קדמית יש לנו. אוקיי, okay. אז אנחנו לפחות צריכים תרגיל אחד לקבוצות שרירים. אוקיי. Okay. גב, זה שריר מאוד גדול, אני אקדיש לו שתי תרגילים. מתח וחתירה במות, בהטיית גב. יש לנו שתיים. <חזה>, <חזה>, חזה, אני בוחר לחיצת חזה במות, בשיפוע של 30 מעלות. Mm. למה אני בוחר את זה? שיפוע כזה גם ייתן לי אחלה עבודה על הכתף הקדמית, יכסה <חזה חזה> לי עוד קצת מהנפח עבודה. וחזה <חזה> עליון. כן. יש לנו שלוש תרגילים, עברנו על גב וחזה. <חזה> <חזה> כתפיים, בגלל שבחרתי לחיצת חזה בשיפוע עליון, אז זה מכסה לי טיפה את העבודה של הכתף קדמית, לכתפיים אני בוחר עבודה מבודדת לכתף האמצעית והאחורית. אז אני עושה לאחורית הרחקת כתפיים אופקי לכתף האחורית, אנחנו בארבע, והרחקות לזדים לכתף אמצעית, אנחנו בחמש. אנחנו עקפנו אחד, שתיים, שלוש שרירים. יש לנו... נשאר לנו רגליים וידיים. אוקיי. Okay. יד קדמית תרגיל אחד, יד אחורית תרגיל אחד. יד אחורית. התרגיל שמפתח את היד אחורית הכי טוב אם בוחרים תרגיל אחד, זה תרגיל עם כפיפת כתף. כך השריר הארוך של היד אחורית עובד בצורה הכי חזקה ומביא הכי הרבה היפרטופיה. אז או משקולת או מות פשיטת מרפקים מאחורי הראש. לבייספס, הייתי בוחר איזשהו תרגיל. יש הרבה תרגילים שאני אוהב, הייתי פשוט נסגר על משהו, לא משהו, יכול להיות כפיפות מוט דאבליו, מוט ישר בעמידה, כי זה תרגיל יחסית מורכב, ובאמת אפשר להתקדם בו. אבל מה עם סופינציה, נגיד, סתם לעשות כאלה? יש לך רק עשר תרגילים, אתה לא יכול... שוב, המוט ישר זה מכניס אותך למצב של סופינציה התחלתי, אז הקיבוץ מאוד חזק. נשאר לנו עוד שלוש תרגילים כדי לאמן רגליים. יש לך גם בטן, לא הכללת בטן ושאירי הליבה? זה, כאילו, העשר תרגילים... טוב, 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 דני, אני לא מעיר לך כלום. אם הייתי מתכונן לתחנות, אמר, רגע, הייתי יכול... שוב, בוא נחשוב שבטן אנחנו עושים בשיעור יוגה. יאללה, בסדר. אז יש לנו שלוש לרגליים, וואו. הייבר סקואט, כפיפות ברכיים בישיבה במכשיר, ודדליפט רומני. חסר לי תרגיל אחד לתאומים. יש מצב. שאני אולי אוותר על כתף אחורית, ואבחר תרגיל לתאומים. וואלה. אחד מהם כאילו, זהו. אבל זה פחות או יותר העשר תרגילים שלי, שאם הם היו העשר יחידים, הייתי יכול באמת להתכונן לתלמיד תחרות פיתוח גוף. מתח, חתירה במוט, לחיצת חזה, עליון, הרחקות לצדדים, כתף אחורית, תרגיל לבייספס, תרגיל לטרייספס, סקוואט, כפיפת ברכיים, בישיבה, דד לפטור ואז, או שאנחנו מוותרים על כתף אחורית או תאומים. יכול להיות, כי אני מאוד אוהב את התאומים, הייתי מוותר על הכתף האחורית. כי היא עובדת איפשהו גם במתח ובכל הדברים האלה. קיבלתי. הייתי מכבה את המסך וזה, ועושה את החתירות לא לבטל, <laughs> הייתי עושה את קצת לכתף אחורית. אוקיי, סבבה, אף אחד לא יסתכל. שוב מאוד, בגלל שעברנו לדברים האלה ונתת לי בחירה. של עשר תרגילים הכי אפקטיביים, הטעות הגדולה של אנשים שלא מגיעים לתוצאות שלהם, שהם בוחרים תרגילים בצורה שגויה, והם מסתכלים על תרגילים שהם עם אפקטיביות מאוד נמוכה, על ידי משפיענים שלא מבינים כלום ברשת. כן, או, כן, לזה. כן, כן, תרגילי חזה לא מובנים של פלטה אחת לפה, איזשהו לחיצה מוזרה. אני הייתי ו... עושה את זה. ולמה היית עושה את זה? כי ראית משפיעים, משפיענים ברשת שנראים טוב, שמקבלים אחלה. אמפ. וחשבת שזה טוב. נכון. בוא אני אעשה איתך סצנריה. יש לי חזה גדול. אני אקח עכשיו איזושהי גומיה של TRX, משהו כזה, ואני פשוט, אה, בצורה קביעתית, יעשה ויקבץ את החזה. אתה תראה שהחזה שלי עובד ומתפמפן וקם, אתה תקשר את זה שהתרגיל עובד, אבל זה פשוט אחד גדול. אתה בתור אזרח תמים, לא אזרח, אבל תמים, לא תדע לפענח אם זה טוב או לא, אתה פשוט תעתיק ותדביק. אני רואה את הגוף הגדול כן. של דני קגנוביץ', שאני רואה כן. מה אז הגדול. אז אם אתם מחפשים אנשים באמת ללמוד מהם, תצמדו לאנשים שהם קצת יותר סמכותיים, לא כל מי שגדול באמת יודע למה הוא גדול. וואה. דיברתי על זה היום עם מישהו בתחנת רכבת שלי, כן. אמרתי לו, תקשיב, כאילו לא כל בן אדם שנראה גדול יודע מה הוא עושה. כן, כן, יש כן. יש כאלה כן. עם גנים טובים שפשוט, או לוקחים כאלה סטרואידים שזה גם עוזר. גנים טובים. כמו שאמרתי לך בתחילת הפרק, אם תבוא ותעשה שלוש תרגילים כזה, אבל תחרבש. ככל שהגנים שלך יהיו יותר טובים, אתה תאכל, ותהיישוש יותר טובים על top of this, אתה תוסיף סטרואידס, הכל יהיה בסדר. ככל שהגנים שלך פחות טובים, אתה צריך לרדת לדקויות קטנות יותר כדי להתקדם. דיברנו על עניין הסטרואידים, אני רוצה להגעד בזה. אתה יודע למה אני רוצה להגעד בזה? כי לפני התוכנית... רגע, אבל אני טבעי, לא? <laughs> אתה, אתה טבעי, <laughs> דלי? אוקיי. <laughs> okay. בוא, בוא נשים את זה בצד. מר טבעי דני קגנוביץ', אוקיי? Okay? יש את העניין הזה שנקרא טרנד. ואצלך. Oh. בענף פיתוח הגוף, מה זה אצלך? מה, מה זה בעצם? אם אתה יכול לתת Trane. ביסוס ומה האייפ של שוב, זה? שוב, אותו דבר כמו שאמרתי, משפיענים, מפרסמים, תרגילים שלא באמת עובדים, אז יש הייפ המאוד מטורף סביב חומר שנקרא טרנד בלום. ברפואה הוא בכלל חומר וטרינרי והוא לא מיועד לשימוש בבני אדם חוץ מאסטר אחד בודד שנקרא גקסה. דוגמה אחת הכוונה. אסטר זה המהירות בה החומר מתפרק, עזוב, זה סלט אחד גדול, אוקיי, okay. לא משנה, קצר, ארוך. החומר הזה הוא מאוד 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 חזק, אבל יש לו יכולת לכל אחד אה, מאיתנו יש טרש הולד של סטרס שיכול להחזיק ולהישאר שפוי. זה תלוי בכמה אתה מתאמן, איזה סטרסים אתה סופג מבחוץ, אז לטרן יש יכולת מאוד חזקה להכניס אותך לסטרס כרוני. סטרס כרוני זה ההפך הגמור ממה שאנחנו רוצים מבחינת תוצאות, אנבליזם והתקדמות. מעטים מאוד האנשים שבאמת יכולים להשתמש בטרן, ולהישאר במצב שהטרש של הסטרס שלהם לא נשבר והם לא נמצאים במצב רוני, במצב של סימפתטיק נרבסיסטי. מצב בו המערכת העצבים שלנו היא אקטיבית, כדי להתאושש, להתקדם, להסתגל לאימונים, להקל את האוכל כמו שצריך, לישון כמו שצריך ולעשות את כל התהליכים שאחראים על התאוששות, אנחנו צריכים רוב הזמן שלנו להיות במצב רגוע, רסט אנד דייג'סט, פרסימפתטיק נרווסיסטי. כי יש סימפתטית ויש פרסימפתטית. בדיוק. אז טר ל... ברוב המקרים עושה יותר נזק מאשר תועלת. הוא גורם לאנשים להיות במצב סימפטטי כרוני. שזה אומר? שזה אומר שבמצב הזה הגוף שלנו, הוא לא נמצא במצב של התאוששות, הוא לא נמצא במצב של הרוגע, הוא לא במצב של בנייה, הוא נמצא במצב של פירוק. לטרן יש גם יכולת מאוד חזקה של אה, מניעה של פירוק שריר. אז אמנם אתה לא מפרק שריר, אבל ללונגרן, לאנשים שהטרש חול טרש, הhold של הסטרס שלהם הוא נמוך כמו שלי, יהיה לך יותר נזק מאשר תועלת בשימוש בחומר הזה. ניסיתי להשתמש בחומר הזה במהלך הקריירה שלי. אפשר להגיד 7-8 פעמים, אם לא 10 פעמים? זה סייקנים כאלה, איך זה עובד? בשבילי זה היה שימוש חד פעמי, ואחרי שימוש חד פעמי אני, מרג... אני בן אדם שהוא מאוד עקבי ומאוד ערני כלפי עצמו. מתחיל להרגיש את הסטרס, מתחיל להרגיש את הבעיות, מתחיל להרגיש שאני לא... אני בן אדם שעל מנת להתקדם בפיתוח גוף, כמה שיותר זמן אתה צריך להיות במצב שלב ופרסימפטטי. זה מכניס אותי לסטרס כרוני, וזה מוריד אותי במשקל. וואו. זה מוריד לי מהביצועים. אוקיי. Okay. זה חוסם לי את השינה, וברוב המקרים... בכל השימושים, הגעתי לשימוש הכי ארוך שלי, זה שלוש שימושים שפשוט הבנתי שזה לא בשבילי והפסקתי. ברגע שהפסקתי אותו, התחלתי להתקדם שוב. אבל בגלל הרצון העז שלי להיות המפתח גוף הכי טוב בעולם, רציתי שזה יעבוד, אבל זה אף פעם לא עבד. באולימפיה יש כאלה שלוקחים את זה? ברור. יש מלא אנשים שלוקחים את זה. אמרתי לך, לכל אחד יש סטרס טולרנס אחר. בן אדם אחד הוא... יכול לספוג כמות גדולה יותר של סטרס, ובן אדם אחר, לא. אצלי כל סטרס שהוא מעבר לרמה שאני יכול להכיל, נותן ללכת אחורה מאשר קדימה. הכוונה כשאנחנו מדברים mm -hmm. על האולימפיה, זו התחרות הכי גדולה של מפתחי הגוף, okay. ומשתמשים בחומרים okay. לא טובים. אז טבעים. אני במקום, טרן, אוהב אה, חומר ש... רוב האנשים, במיוחד ישראלים, ממעיטים בערכו, קוראים לו פרימו בולן. אוקיי, okay, מה ההבדל? כזו, במשוואה כזאת של בן אדם שהגוף שלו לא מעכל את הטרנד והוא נכנס לסטרס כרוני ועקב הסטרס הזה הוא הולך אחורה, עדיף פרימו פרימובולון. לבן אדם שהבריאות שלו מאוד חשובה לו והתופעות לוואי והבלאי הגופני שלו חשוב לו, עדיף פרימו פרימובולון. לבן אדם שיכול לעכל את זה מבחינת סטרס ולא כל כך אכפת לו מה התופעות לוואי ארוכות טווח וכל מה שהוא רוצה זה לנצח, והוא מאוד אובייקטיבי כלפי עצמו? טרן. מי הכי הפוסטר בוי של טרן, נגיד, סתם שלוקח את זה? כאילו, מי הפנים, או מי מהאנשים הכי גדולים בענף עצמו שלוקחים אותו? תראה, אני בתור ספורטאי מתחרה, ברמות הכי גבוהות, בקטגוריה הפתוחה, שהתחראתי עם מראה אולימפיה כמו אדי צ'ופן, ברנדון קורי. סדריק מקמילן שלא היה מר אולימפיה, ג'ושטר נרטוביץ', רפאל ברנדאו, כל הטובים שלי, ג'יימס הולינסט, התחריתי והייתי בקשר ואני עוקבים אחריי ואני עוקב אחרי הספורטאים הכי טובים והכי מובילים. אני באמת יודע מה כל אחד לוקח, כמה כל אחד לוקח ומה הוא עושה ואיך הוא עושה. אחוז מהספורטאים באולימפיה משתמשים בטרנד. וחמש מתוך הספורטאים האלה בולעים. את הסטרס ואת התופעות לוואי על מנת כי הם יודעים וחושבים שאותו חומר יעשה להם את התוצאה המקסימלית ולא מוכנים אפילו לנסות לקחת משהו שהוא חלש יותר ובעקיפין, ואצלי בתור מישהו שמתחרה כבר שנים הוכיח את עצמו שיכול להביא לך אפילו לאותה תוצאה. עכשיו אני שואל אבל זה מקצר להם משמעותית את החיים העניין הזה בגלל הסטרס וההשפעה הארוכה שלו האחרונית? סטרס זה דבר שהוא הורג אותך מבפנים, הכי חזק שאפשר לסטרס. ברגע שהוא מעלה לך את הקורטיזול, הקורטיזול גבוה משמעותית, מחליש לך את המערכת חיסון, מעלה לך את הלחץ דם, כל הדברים האלה ללונג רן מזיינים אותך. Mm -hmm. ללונג רן הורגים אותך. אוקיי. <laughs> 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 okay. דבר שאנחנו לא מבינים, היא שהגוף שלנו יכול לחיות עד 190 שנה, פחות או יותר. המצב הבריאותי והחוסר שחיקתי שלנו, זה בין גיל אפס, לא, טוב, עד שאתה מגיע לרמה מסוימת, עד שלושים. בטווח גילאים האלה, גם אם אתה תעשה טרנד, חוק, לא תאכל, כן תאכל, מסיבות, תסניף, מה שאתה רוצה, אתה לא תרגיש את התופעות לוויה האלה. מתי אתה מרגיש את כל התופעות לוויה האלה? מתי שהגוף שלך יוצא מהאזור הזה, יוצא מהטווח גילאים האלה, ואתה מגיע למצב כזה שהגוף שלך הוא כבר יותר מפרק את עצמו מאשר בונה. שם אתה משלם על כל המחירים שעשית בילדות. אנשים הם חושבים כאן ועכשיו, רוצים לחפש קיצורי דרך ורוצים להגיע לניצחון כאן ועכשיו. זה טעות מהגדולה לכל מי שבאמת חושב על הדברים האלה. תחשבו כאן מעכשיו, אבל גם תחשבו בעתיד. שורה תחתונה, מי שרוצה להגיע לרמות הכי גבוהות שיש, טרנד, זה לא חלק מהמשוואה, אפשר להצליח בלי זה. כמו שנראיתי באליפות אירופה למקצוענים שנה שעברה, שקלתי 114 קילו, חטוף גדול מלא ועסיסי, לא השתמשתי בטרנד, ושום תחרות שעליתי אליה, לא השתמשתי בטרנד. תמיד הייתי מתחיל. ונותן לזה עוד הזדמנות נוספת בתחילת הכי הייתי מקבל מזה פלאפ ומפסיק. <אז, אז אמרתי, אולי אני אנסה חברה אחרת, ועוד חברה, אני ניסיתי את כל החברות, וזה לא עובד לי. רציתי לשאול אותך בעניין הסטרואידים, כן? יש את לוגן פול, סתם דוגמה. אוקיי. Okay. עכשיו, הרבה מאוד אומרים שלוגן פול, מבחינת הפיזיק שלו, סבבה, okay. אם אתה okay. מסתכל עליו, הוא פיזיק שנראה כאילו על סטרואידים, סבבה? בואו ננסה להראות את זה באמת עכשיו. Okay. ננסה להראות אותו? אוקיי. Okay. עכשיו, לדעתך, no. הנראות הזאת, הנראות הזאת, mm -hmm. היא יכולה להיות של בן אדם טבעי, לדעתך, בוא, דניאל. בואו אני אתן לך קודם כל, הקדמה לכל מה שנקרא חומרים. מה זה חומרים? בגדול. Uh, GH טסטסטרון זה הורמונים שקיימים אצלנו כבר בגוף. ברפואה, החומרים הם באו לרוב מרפואה ויטרינרית ורפואה uh, של בני אדם. אנחנו משתמשים ברפואה בטסטסטרון uh, לגברים שעברו את גיל ה-40 ומתחילים לסבול מצניחה של טסטסטרון. אני אחרי זה שאני שמסתכל על זה אני לבש את המשקפיים. כדי לחסוך להם תופעות לוואי בריאותיות, כי גבר שהטסטסטרון שלו צונח, זה רגל אחת קדימה בצבירה של טרשת עורקים, חולסטרול גבוה, מחלות לב וסוכר גבוה. וואלה. כן. זה הדבר שבתור גבר, אתה לא רוצה להגיע אליו, לה, ואני ממליץ לכל גבר, אחת לשנתיים, שלוש, במידה והוא לא משתמש בחומרים, לבדוק את רמת הטסטסטרון שלהם, מה קורה איתם. איך אני בודק? כאילו, אתה מה... אתה הולך לרופא משפחה ומבקש ממנו בדיקה הורמונלית מקיפה. של כל ההורמונים, בלוטות התריס גם, לראות איך התפקודי בלוטות התריס שלך, אתה יכול לבקש גם בדיקה של הורמון גדילה, טסטסטרון, אסטרדיאול, פרולקטין, יותר מזה גם להרחיב טיפל LH, 0 לראות את התמונה הכללית, לראות איפה אתה עומד. ובמידה ויש ירידה בטסטסטרון, ויש ירידה קיצונית מכאלה סיבות ואחרות, רצוי. אולי להוריד את הסטרס, רצו אולי להתחתב מעט, אולי רצו להתחיל להתאמן מעט, אבל לאנשים שאין להם את כל האפשרות האלה, והם עצלניים מאוד, שיש ירידה קיצונית בטסטסטרון, אפשר לעשות דבר כזה שנקרא TRT, טסטסטרון ריפלייסמנט תרפי. לוקחים טסטסטרון שהספורטאים כמוני משתמשים בו, פשוט ברמות סופר גבוהות, מדמים לך את הטסטסטרון שהגוף שלך כביכול היה אמור לייצר, באופן טבעי. אז מה שנקרא, לוגן פול, הגוף שלו ממה שאני רואה כאן, זה גוף, תדעת, אל תדליק בינתיים, זה גוף שאני, מהניסיון שלי, יכול לראות בן אדם, ולראות מה הפוטנציאל הגנטי שלו, לאן הוא יכל להגיע במידה והוא לא היה משתמש בחומרים. או זה נראה שהוא לא נמצא במצב שהוא מצב טבעי, הוא משתמש במשהו. יכול להיות שזה מינון לא גבוה מדי של, של טסטסטרון, זה לא אומר שהוא עכשיו לוקח חומרים בארגזים, אבל הדבר שהוא נמצא פה עכשיו, הוא משתמש. תדליק אותו, אני אפילו יכול לשער, שזה הכי מעניין, איזה מינונים הוא נמצא. לא, אבל זו, זאת הכוונה, כן, לא, פשוט ניסיתי להראות את התמונה הזאת, כן? כי, כי, לא, לא, כי, כי בוא, בוא, בוא נעשה חזור. הנה, זה איך שהוא נראה, בוא, כאילו, בוא, בתמונות בוא, האלה. כי, בוא, זה כי יש בזה קצת, מה אפילו זו תמונה מאוד מחמיאה. <laughs> <laughs> לדוגמה, לי אין אבא, אבל נגיד, והיה לי אבא והוא היה משתמש ב-TRT, הוא כעיקרון עושה סטרואידים. אוקיי. אבל אם אתה לא מתאמן ולא עושה עם זה שום דבר, אתה לא רואה גם את התוצאות של הסטרואידים. אמת. יש לך להראות לי חוץ מזה עוד משהו, אולי אותו מתאמן או איזשהו... בטח, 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 לוגן פול. לוגן פול אנחנו מדברים עליך. תודה לך. יהיה מצחיק אבל לראות אותו עוד כמה שנים שם, ויכול להיות שיראו אותי לדבר עליו, אמנם בעברית. אתה מצל... את יודע שהכרתי את לוגן פול, אני בור ולא כל כך בעניינים, לפני איזה חצי שנה. וואלה, okay. באיזה כנס, מה בדיוק? אה, לא הכרתי אותו אישית, חברים שסיפרו על איזה סרט שהוא הופיע בו. אוקיי. Okay. לא, okay. אה, מתאמן בג'ים. אה, אוקיי. ברגע שבן אדם משתמש בחומרים, הדרך היחסית הכי קלה לראות את זה, זה המצב שהוא נמצא בו במהלך האימון, הפאמפ שהוא מגיע אליו. הווסקיולריות, יש דברים שטבעי, אתה לא יכול להגיע אליהם. בוא ננסה לראות אותו אולי פה. ושיהיה עדכני, לפני כמה זמן זה? זה לפני איזה חצי שנה בערך, בדוקו שעשו עליו, אבל בוא נראה אם יש משהו. אופה. רגע, אין שום סרטון פיזי שלא מת... אוקיי, יש אותו. לא, לא, רצוי, משקולות. משקולות. בוא נראה. לוגן פול, טריינינג את הג'ים, וורקאוט, כן, ג'ים וורקאוט. בואו ננסה לראות. בינתיים uh, הם לא הראו את זה מן הסתם. את העניין הזה, את החיפוש הזה. בואו ננסה אולי זה. לא. הוא מנסה נראה לי לא, לא להראות את זה, אתה יודע. אני חושב שיש לי תחושה <אז> כזאת. זה מפליל חבל על הזמן. <אז> זה הדרך הכי קלה לדעת אם הבן אדם לוקח. אתה לא יכול בצורה טבעית. להתאמן קצת במשקולות ולהתנפח למצב כפול ממה שאתה נמצא בו ברגיל. מעניין, לא מוצא. לא מוצא שום דבר. לא יודע. נגיד פה הוא נראה טבעי. בוא נגיד סתם זה לפני איזה שש שנים. פה הוא נראה טבעי. פה הוא נראה טבעי אתה אומר? ב כן. בוא נראה. כן אבל הוא בלי חו... כאילו... הנה היה שם איזה משקולות לא? כן. רגע. פה הוא נראה טבעי גם הפרצוף שלו נראה טבעי. מעניין. כן, אבל הוא לא נראה שהוא מרים, מי יודע, משהו. ג'ים, בוא ננסה פעם אחרונה ומקסימום. למה, הוא איך הוא... באמת אין לו סרטונים שהוא מתאמן? מה ההסבר לזה? אני לא יודע. לפני חמש שנים זה רשום. אבל לפני חמש שנים זה מלא. הנה. אוקיי. פה הוא נראה טבעי. אוקיי, בוא ננסה לראות. בסדר? פה הוא נראה טבעי. פה הוא טבעי חד משמעית. אבל זה, אבל לפי, נגיד, סתם התמונה שהראינו <אז> לפני הוא כן. הנה, פה הוא נראה טבעי. אני מסתכל, אני רואה את המבנה גוף שלו, את היכולת כמה מס אשר יכול להלביש <אז> עליה. את הקשיחות של המצאת שריר, את המאזן בין הנוזלים, כמה הוא קשיח, כמה הוא ורידי, כמה הוא מפומפם, ומה שאני רואה פה בסרטון, פה הוא חד משמעית טבעי. ואתה רואה שיש הבדל עצום, עצום בין... עצום ומטורף בין התמונה שהראתה לי מקודם, למה שאני רואה פה. מעניין. טוב, זה לוקח אותי לבן אדם הבא. אוקיי, אז שורה תחתונה. בנוגע ללוגן פול. לא טבעי. לא טבעי, וחשוב מאוד להבין שיש אנשים שהם... או, זה מעניין, אני מאוד אוהב אותו. כשהם מסתכלים על משפיענים כאלה ואחרים, והם חושבים שהם יגיעו לאן שהם יגיעו, אבל הם לא מבינים שמהשוואה הזאת נכנס עוד כמה דברים שבלעדיהם אי אפשר יהיה להגיע לתוצאותה. או שאתה שואף מוטיבציה, אבל מוריד את הציפייה שלך, mm -hmm. או שפשוט... מחליף לעצמך מה... אולי מישהו למוטיבציה שהוא טבעי. רגע, אני ננסה לראות את זה. למה פייס? Uh... כי הוא מאוד נראה שונה לאחרונה. Okay. אני אנסה להראות את זה, כן? קודם כל, זה איך שהוא נראה עכשיו. זה אנחנו מדברים על קונור עכשיו, כן? זה משקפיים. זה קונור נגיד סתם באמצע... לא, רגע, קונור רגע, רגע. Uh, one... הנה אנחנו בעוד... הופה, yeah. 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 wait in. בסדר? הנה בוא ננסה להראות את זה עכשיו. הנה, ככה הוא נראה נגיד סתם, כשהוא היה 155 פאונדס, בוא ננסה להראות, אוקיי. Okay. Okay. יש לנו עכשיו את ההשוואה. זה כשהוא נראה נגיד סתם לפני איזה שמונה שנים, לא, לפני איזה ארבע שנים אפילו, זה איך שהוא נראה. זה איך שהוא נראה עכשיו בערך, אוקיי? וזה איך שהוא היה נראה בסרט האחרון שלו, בגודל עצמו. רגע בוא ננסה אולי להראות את זה. מה הסרט היה? Roadhouse, עושה אגרוף כזה, משהו בסגנון הזה. אני לא כל כך עוקב, מה עכשיו מבחינת הקריירה שלו הפסיק להתחרות? הוא הפסיק להתחרות, בגדול, אוקיי, אני אסביר. הוא לא נלחם כבר קרוב לארבע שנים. הקו האחרון שלו היה לפני איזה שלוש שנים בערך, או שנתיים יותר נכון. ואז היה מין סוג של עצירה בין הלחימה שלו לבין עכשיו. אז מה שאתה שואל אותי בעצם, זה אם הוא משם לפה התחיל להשתמש בחומרים. בדיוק. כלומר, אם מי, מי זה? תושבים מידום כאילו לסרט. בדיוק, מי זה? אבל לא עוזר לגלום שאני רואה את הפרצו שלו בלי הגוף שלו. אוקיי, בואו ננסה להראות את זה. קודם רגע, גו. או יותר נכון, uh, body 2020, זה כזה. הנה. הנה, אני יכול להגיד לך שפה משתמש בחומרים. כן? כן. כן. וואלה, ננסה להראות את זה. רגע, רגע. הנה, yeah. נראה לי זה גם בפורן אפטר כזה. כן, yeah, הנה, yeah, בדיוק. אז רואים אותו פה, ורואים אותו פה. כן, אז בשני בטוח, תן לי לראות את הראשון. הראשון זה... תראה לי את התמונה הזאת. רגע, שני. הנה. הנה, יופי. מה אתה חושב? שבצד הזה הוא משתמש בחומרים. כן? בצד הזה, כאילו... יכול להיות שהוא כן ישתמש... תשמע, כל ספורטאי, בכל תחום, בכל שלב כזה או אחר בחיים שלו, ישתמש בחומרים. וואלה. איזשהו כן. איזשהו כן. אין מצב. ספורטאי שרוצה להגיע לביצועי קיצון, הוא מוכן לתת את כל מה שהוא יכול כדי לעשות את זה. בכל שלב מסוים, איפשהו, משהו, איכשהו, תפסיקו להיות תמימים חברים, אנשים משתמשים במשוברי ביצועים. תראה לי את זה. בצד ימין. לפי הוורידים בידיים, לפי העוגל של השירים, לפי המלאות, לפי אתה רואה את ההפצצה הזאת, זה משהו שהוא לא טבעי. אתה לא יכול להיות בפאמפ כזה, עם עובי כזה, ואתה יודע, ברמה כזאת, במצב כזה, אלא אם כן אין לך גנים אלית לזה, ואין לו גנים אלית לזה. למי יש גנים אלית לזה? בדרך כלל לאפרו-אמריקאים, לג'מאיקנים, מהם אתה יכול לראות מישהו, אתה יודע, 90 כאילו כולו מופגז, אבל זה נראה עליהם טבעי. למה? כי השריר הוא לא עומד להתפוצץ, הוא פשוט גדול, אבל אתה יודע, הוא במרקם טבעי. זה לא מרקם טבעי, זה נקרא מרקם פלסטי, השריר הוא יותר עגול ויותר מלא, וגם הורידים וכל הסימנים שמראים את זה שהוא משהו שם לא טבעי. זה גם שינה לו את המבנה פנים, אם אני לא טועה, כן? לא, אתה יכול להסתכל עליי, אני בתור בן אדם שמשתמש בחומרים, כן. זה משנה את הפנים קצת, כי מה זה עושה בעצם? כי גם לפנים יש שרירים, אז השרירים של הלסת מעט גדלים. מה יכול לשנות יותר את הפנים? זה חומרים שהם סופחים נוזלים וכמות פחמומה גדולה וכמות של מלח. אתה יכול להיות קצת יותר נפוח, יותר פאפי. הנה, זו, זאת הדוגמה השמאלית של כביכול אחרי מה שהם טוענים שהוא לקח סטרואידים, ועכשיו, כאילו מה שהוא היה לפני זה ארבע שנים, סתם דוגמה. יכול להיות, כן. יכול להיות גם בצד ימין שלנו פה, שהוא כביכול לא לקח כלום, הוא היה בדיאטה מאוד נוקשה ושמר על משקל נמוך. ברגע שאתה שומר על משקל נמוך, אוטומטית, אתה חטוב יותר, אתה יבש יותר, אז גם הפנים שלך הרבה יותר דקות. אכל קריז, הפסיק הכל, התחיל לאכול קצת המבורגרים, להתנפח לו טיפה הפנים. כן. אבל הוא נראה עדיין עם אחוז שומן יחסית נמוך. אז אם אתה מתנפח בפנים, אבל עם אחוז שומן יחסית נמוך, סביר להניח שזה כתוצאה מחומרים. מעניין, קרונו. התבאסנו עליך, אה? רגע, בוא נעשה אפילו עוד דבר. אם הוא כן משתמש בחומרים, יורד לך ממנו? או שמה? אתה הרבה יותר מעדיף נניח בספורט שהחוקים שלו סתם דוגמא לא להשתמש בסטרואידים אתה מעדיף שהוא לא ישתמש מאשר שהוא ישתמש בוודאות אחרת זה מוריד מהגרייטנס שלו. אבל אם אני אגיד לך כולם מתחת ל... יכול להיות. כן. שזה רוב הסיכון מה שעולה. הם פשוט יודעים להתחמק. קל לי מאוד להבדיל קל לי מאוד להבדיל בין ספורטים שמשתמשים ובין אנשים שהם לא משתמשים. הם כדי להגיע למגבלת משקל, הם עושים דיאטה מאוד חזקה. באופן טבעי, אם אתה עושה דיאטה כזאת חזקה, תיר, והסטרס והסוג אימונים שלהם, זה לא אימון שמשמר את המסת שריר, אז אתה תהיה במרקם של אחוז שומן לא כל כך נמוך, עם מעט מסת שריר. לעומת זאת, בפועל, מה אנחנו רואים אצלם? שהם חטובים ושרירים בו זמנית. <אז> סביר להניח שאיזשהו הורמונים שם, שמע... משחקים תפקיד, אבל לא, נגיד, יש מתאגרף שאני לא בתחום הזה, יש מתאגרף שנקרא נט דיאז. לפי הגוף שלו אני יכול להגיד לך במאה אחוז שהוא טבעי. וואלה. כן, אתה יכול להיכנס. לו. קונר מגרגר, לפי התמונות שהראית, אני משתמש. אמרתי לך, דוגמה למישהו שנגיד לא משתמש, לדעתי, או לפחות משתמש 네 בדברים Dears. שהם לא מעלים את המסת שריר. ניידיאס, אתה יכול שנייה להראות אותו? כן, כן, בטח, בטח. ויראו את ההבדלים. אחלה ניידיאס שבעולם. אני גם מאוד אוהב את החולה נפש הוא כזה. הוא חולה נפש, הוא מעשן הרבה מאוד וויד, ככה הוא נע, הוא עושה... אולי ישנה את דעתי, ראה... רגע, בוא נראה. לא, תמונה של כל הבטן והכל. Yeah, לא, פה איך... לא, זה פוטושופ קצת. רגע. זה פוטושופ קצת, הרבה. הנה, הנה. הנה, אתה רואה, הגוף רך. הגוף לא, אתה יודע, הוא לא, לא, לא מוצק, לא נכון. עומד, לא מתפוצץ. וגם במהלך האגרוף שלו... הוא לא צובר פאמפ וורידים נכון. ובסקולריות כזאת, מה שבן אדם שהוא משתמש בחומרים קורה. וואלה. אוקיי. עכשיו אנחנו הולכים לתמונה. הנה, תראה להם רק תמונה אחת אולי כזאתי או משהו, או שאתה פה איזשהו כולו רך. הנה, בוא נעשה, או הנה. הנה, אתה רואה, זה נראה מבנה גוף טבעי. כן. בדיוק. זה, אם אתה רואה מישהו, לא יודע, מתאגרף, או מתאמן ממוצע בחדר כושר בים, זה פחות או יותר רע. מבנה גוף. עכשיו אנחנו מתחילים בטריטוריה של השאלות ההזויות. יאללה. הנה. אם היית יכול, אבל דיברנו על אגרוף עכשיו והכל, אם היית יכול להתאגרף עם מישהו בארץ, בסדר? נגיד עכשיו אני אומר לך, יש עכשיו אירוע אגרוף, אינפלואנסרים או כל מיני כאלה, מי היית רוצה לאגרף? דני קגנוביץ'. אין לי מישהו ספציפי שאני רוצה לאגרף, אבל תלוי על איזה סכום כסף. או, אוקיי. אם אתה מעמיד לי באמת את הסכום כסף הנכון, ונותן לי פרק זמן של להתכונן, אני יכול לשים הכל בצד. ו... אך בתנאי שאני מנצח, אני מקבל את זה, אני יכול להיענות לאתגר הזה. אני בן אדם שהוא לומד טכניקה ולומד לזוז ויש לי כישרון מצוין ללמוד דברים. וגם מי יודע, אמרתי לך, המטרה בחיים הזאת זה ליצור את הסיפור הכי מעניין שאתה רק יכול ליצור. גם ככה אני סיפרתי, או אני לא יודע אם סיפרתי, השנה כנראה לא יצא לי להתחרות. זה ארוך וזה מורכב, אני לא רוצה לפתוח את זה. משהו מרגיש לי לא נכון. כאילו, אני הייתי אמור להתחיל להתכונן כבר מזמן, ואז קרו כל מיני דברים, ואז היה לי איזושהי דלקת שצריך לקחת אנטיביוטיקה, וזה לא זרם, לא זרם, ואני כבר מאוד חנוק בזמן. אם אני עכשיו אתחיל להתכונן לתחרות שתארך באוקטובר, אני אולי אבוא קצת פחות או אותו דבר, שזה לא המטרה שלי, אני חשבתי פשוט להתחיל להתכונן לשנה הבאה בצורה מסודרת. וניסית פשוט, אתה אמרת לעצמך, טוב, אני אפסיק. אני... קרה לי את זה הרבה פעמים במהלך החיים שלי, אני תמיד משקיע במקסימום. אירוע בתזונה ואימונים, ולפעמים זה לא עובד. אין לי עדיין הסברים לדבר הזה. תדרים, אנרגיות, חשמל, ההתחממות גלובלית, לא יודע. כל אחד מהסברים שלו. אז אגרוף, עם מי אתה היית רוצה לראות אותי מתאגרף? עם מי אני הייתי רוצה לראות אותך מתאגרף? אני חושב שאנשים בנישה שלך זה יהיה מצחיק. אבל מה זאת אומרת, כאילו, או בענף האימונים בכללי. תשמע. אין לך בית ביף עם מישהו, נכון? אין לך לא, מי... לא, לא, לא. לא אני חושב, בואו אני אסביר לך מדבר כזה. ברגע שיש לך בית ביף עם מישהו, או שאתה מקנא או שאתה כועס על מישהו כזה, זה אזהרה בשבילך להבין שהוא יותר טוב ממך, שאתה רוצה להיות כמוהו, ומשהו שמפריע לך בו זה זה שהיית פשוט מת להיות כמוהו. אז אני אגיד את זה על מעוז נקס. אז, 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 במהלך החיים שלי, לא אהבתי בן אדם כזה, ממש התנגדתי למה שהוא עושה, וממש, ממש, ממש, ככה, ככה וככה, זה הכל סימנים שכנראה הם יותר טובים ממך בתחום נישה שבאמת אכפת לך להיות בטוב וואו. הייתי רוצה להתאגרף במישהו, אם אתה מחזיר אותי אחורה, כנראה אם הוא... יותר טוב ממני בתחום, ואני מקנא בו איפשהו. אבל בגלל שהגעתי להתפתחות אישית כזאת, שאם אני מקנא במישהו, אני מבין למה אני מקנא בו, ואני פשוט עובד כדי להשתפר, כדי להגיע למצב כזה, שאני לא אקנא בו יותר. כמה, מי אתה חושב באחוזים? יש לי אנשים שהייתי מקנא בהם במהלך הקריירה. לא, אבל אני מדבר, אני מדבר עכשיו, נניח, מכל האינפלואנסינג ספייס, היית מנצח כמה באחוזים, לדעתך, מהאנשים האלה. העניין היפה בי, שאני חולה נפש, ואני הכי קיצוני שאני מכיר. אם הייתי רוצה את המטרה הזאת, בגלל זה אמרתי לך, תשים כמות כסף נכבדה, כי זה מה שייתן לי את, את המוטיבציה, הממיר. ויוצאים ממני את חולה נפש, מאמין בעצמי מאוד יפה. יפה. העניין הוא שאצלי, שאני בן אדם, שלפני שאני עושה דברים, יש לי איזושהי אמונה בעצמי, שאני אצליח לא משלם מה. בדברים שאני בבסיס יודע שאני טוב בהם. אני מבין. אני רוצה... זה יכול להיות מעניין, אתה חושב, אם עושים איזשהו קרב אגרוף? ברור, ברור. אתה יודע כמה אנשים מדברים איתי ודיברו איתי, נגיד, טוב, אני אדבר על זה, כן? חיים גוזלי, סתם דוגמא. רצה להרים איתי ועוד עם מישהו. איתך? כן. למה? להרים איתי אירוע. אירוע, אה. לא להרים, להרים, להרים קרב, הוא היה מזיין אותי בוודאות. מה זה להרים איתך אירוע? להרים איתי אה. אירוע של אגרוף, משהו בסגנון הזה של אינפלואנסרים, כן? מעניין, מעניין. הרבה מאוד אנשים גם מדברים איתי מאחורי הקלעים. מעניין. יום יבוא ואנחנו נעשה לזה אייף, לצערי המלחמה קטעה את זה. בוא נלך לנושא טיפה יותר פרובוקטיבי, mm. מאשר רק איגרוף. תראה, יש לי איבר מין. אוהו, <laughs> גם לי יש אחד. <laughs> <laughs> גם לי <laughs> <laughs> יש אחד, אוקיי. <laughs> okay. וראיתי מין סוג של סרטון מסוים לפני איזה כמה זמן של... זה ה מרפי, שהוא כאילו גם אינפלואנסר בספייס הזה של הפיתנס <laughs> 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 והכל. אני מכיר אותו או לא? <laughs> אתה נראה אני מכיר אותו, לא מכיר. לא מכיר? כשאני שואל אתכם מכיר אותו, אתה חייב להגיד לי לא. לא, אוקיי. אז קודר וורפיס, סתם דוגמה, הוא היה גדול בתחום שלו, והוא אמר, אוי, אחרי זה השתגע, קומי קיבל פלפה, אוקיי. מכר באיזשהו סרטון, שאפשרי להגדיל את האיבר מין שלך באמצעות פאמפים מסוימים, באמצעות מכשירים כאלה שיכולים למתוח לך את האיבר. אקסטנדר ומותח. ואז גם אני ראיתי את כל הסוגיה הזאת, כי אני בן אדם סקרן ואוהב לחקור, שמ ואפשר אה, למתוח ולעשות הרהבות בעיגולים, והאיבר המין שלך זה אותו רקמה כמו האוזניים והצוואר שלך. אוקיי. Okay. אוקיי, <laughs> okay, מה שהם לא מסבירים לקהל הרחב, שזה שברגע שאתה מוציא אה, רקמה לא אלסטית והופך אותה להיות אלסטית יותר ממה שצריך, היא מאבדת את הצפיפות שלה. מישהו שעושה הרחבה גדולה והוא מוריד את ההרחבה, איך האוזן שלו נראית? מאוד כזה דלילה מוזרה כזאת. אז מישהו שמותח את האיבר המין שלו, ומותח אותו מעבר לאלזטיות שלו, איך אתה חושב שהוא ייראה? הוא יהיה רך. הוא יהיה רך. אז מה יעזור לך איבר מין שהוא בכמה סנטימטרים יותר גדול, אבל התפקוד שלו בכמה אחוזים יורד. אני חושב שהדרך היחידה והטובה ביותר, לשכלל את כל מה שקשור לך בביצועים שלך במיטה, זה קיגל אקסרסייז, זה לשפר את שרי רצפת האגן. שרי רצפת האגן הם אחראים על קיבוץ רצפת האגן, ואיפשהו הם לוקחים אלק בהזרמת חמצן ודם לאיבר אמין. ככל שיש לך יותר זרימת דם לאיבר אמין, ככה זקפה שלך בעצם היא הופכת להיות חזקה יותר, גדולה יותר, וזה מיומנות, ורק על ידי שיפור זרימת הדם, אתה יכול להגיע לזקפות חזקות יותר, שברמה מאוד מינורית יכולים להגדיל את האיבר מין שלך במצב הזקוף. במצב הפסיבי אין שום דרך שבאמת אפשר לעשות, למתוח, שהוא יהיה ארוך גדול יותר ויתפקד נהדר. יש עוד דבר שהוא פופולרי עכשיו, שאני לא כל כך מבין בו, אבל אני מכניס אותו לאותה קבוצות של דברים, כמו לשים אה, סיליקון בבטן, okay. סריקות אלרוניות לאיבר המין, או השתלת שומן מהמותניים לתוך איבר המין. <אח> ראיתי המון תגובות, ראיתי המון דברים, לא ראיתי משהו שעובד. ושורה תחתונה של כל הדבר הזה, <אח> האיבר מין שלנו, אנחנו עושים איתו גם פיפי וצרכים, וזה לא רק לדברים האלה. לך תדע משהו רע יקרה לו. אז אני מעדיף להמליץ לאנשים לא לשחק עם איבר המין שלהם. תשחקו בדברים האחרים, אין בעיה. אתה יודע, סוס מנצח לא מחליפים, או גלגל טוב לא, לא מסובבים, עובד, תשאירו אותו ככה. אז אתה אומר, אם תרסט, סתם דוגמא, אני נגיד הייתי עושה קטלוויל סווינגס. הייתי עושה קטלוויל סווינגס, וזה נראה לי היה משפר לי את רצפת האגן, הייתי פשוט בא ועושה... לא, לא, רצפת האגן. כאילו הייתי עושה אימון כאלה. אימון של רצפת כאלה. האגן, לא, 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 זה רצפת האגן, זה גלוטיוס מקסימום, זה משהו אחר. רצפת האגן, הדרך הכי זה אתה מדמיין כך שאתה עוצר את הזרם פיפי שלך. את okay. <laughs> אתה דמיין שאתה משתין? אוקיי. בצור. אתה מבין? <laughs> זה זה. <Okay>. בסדר. <laughs> אז השארים שלך מעט סוג של עולים. <laughs> אז הפעולה הזאת משמרת יותר חזק את הדם שלך באיבר המין. <laughs> וזה משהו שאתה יכול או פשוט לאבד, או פשוט לשפר. <laughs> רצוי מאוד, להתאמן על זה. פעמיים בשבוע, אני מזן את המוח, אני אף פעם, כאילו, אני אומר, אולי נתאמן על זה, נתאמן פעם אחת, לא מזניח. תאורטית, רצוי לטפח את השריר הזה. סטרואידים מקטינים לך את האיבר, מין לא, לסטרואידים... ומקפצים לך את הביצים. יכולים, מה זה יכולים? כן, יכולים להקטין את המסה של האשכים, את האיבר עצמו. הם אפילו מגדילים, איך הם מגדילים אותו? במצב הזקוף. של עבר המין. מה המקסימום של הזרימת דם שאתה יכול לשמור בעבר המין שלך שהוא זקוף? זה המקסימום גירוי חיצוני מהדברים שאתה רואה, שומע, נוגע ומה שמחרמן אותך. עם החומרים הדברים האלה הופכים להיות הרבה יותר רגישים. הדברים יכולים לחרמן אותך בצורה חזקה יותר, ככל שאתה יותר חרמן, ככה הזקפה שלך הופכת להיות חזקה יותר, ככה יש לך יותר זרימת דם. אז ברמה מאוד קטנה, במצב העומד, החומרים מגדילים חלק מהרעמים, לא משהו שעושה הבדלים uh, קיצוניים. אתה זוכר את הזקפה שלך שהיית, uh, בן כמה אתה עכשיו? אני בן עשרה. Uh, בגיל 14-15, שהיית ממש... ראיתי את הרעף. זה היה כמו אבן. נכון. אז עם חומרים בהתחלה, זה קצת יותר מזה. וואי. כן. כמה ההשפעה באמת, מש... השמנה, משפיעה נגיד, סתם, על התפקוד הזה של הסקס ושל הכל? כלומר, אם אני עכשיו בן אדם שהוא עם... 30 BMI, שזה הרבה יחסים. לא להתעסק בהגדלת איברי מין. קיבלת, קיבלנו את ההיצע. יותר מזה גם... לא, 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 מה יותר מזה, נו? יותר מזה, לא יודע, כאילו... זה גם לא נושא פתוח, זה לא משהו כזה. כאילו, אתה מכיר מישהו שעשה ועבד לו? לא. האמת, אני יודע מישהו שלקח איזשהו סטרואיד, וזה הגדיל לו את האיבר מין באיזה 7 סנטימטר. לא, אין שום... אבל הוא לא היה בגיל ההתבגרות. לא, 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 אין שום סטרואיד. גודל של האיבר המין שלך, הוא מוגדר מראש על פי הגנים שלך, ויותר ממה שאתה צריך, אתה לא תגדל. לא יודע, אני אגיד לך... מה תודה. שאתה יכול לשפר ורצו לשפר, זה זרימת דם שלך, זה הכל. אז במצב המוערך, הוא יהיה קצת יותר עבה וקצת יותר... אז אני אגיד לך מה, הוא הודי, ובגדול מכיתה ח' היה לו 13, ופתאום הוא מארך איזושהי משחה, כיתה ט', 20 ומשהו סנטימטר. לא, גם אם הוא היה מורח, הכול היה בסדר. כן, אתה אומר? כן. אוקיי. Uh, על העניין הזה של הסקס, בעניין הזה של ההשמנה והכל. Okay. כמה זה משפיע באמת על ביצועים העניין הזה שאתה שמן? כלומר, או בהשמנה, בוא נגיד ככה, על כמה זה משפיע על הביצועים שלך במיטה או בכללי? אוקיי, okay. uh, בואו נרד לפרטים. ברגע שאתה שמן יותר, אתה בסיבולת וכושר לב רע נמוכה יותר? סיבולת לב רע קשורה ישירות לאספקת חמצן, אספקת חמצן קשירה ישירות להזרמת הדם. אז היכולת שלך לתרזק איבר מין בזקפה יהיה קשה יותר אם אתה תהיה כמה שיותר שמן. אוטומטית לבן אדם שמן, המאזן ההורמונלי מגיע תמיד איפשהו לטובת האסטרוגן. יש לך אסטרוגן גבוה יותר, החשק המיני שלך נמוך יותר, הביצועים שלך והפנטזיות וכל מה שמגרה אותך יהיה נמוך יותר. שמנים, ואני אקרא לזה אולי אנשים מלאים שצופים בי, בגיל החמש עשרה עד עשרים ויגידו שהם עם חשק מיני מטורף, גם זה יכול להיות, מרגישים את זה אך ורק בשלב כזה שהטסטסטרון והחשק המיני הבסיסי מתחיל לרדת לכיוון גיל 40. <מח> בגיל ארבעים בן אדם שהוא שמן ובן אדם שהוא רזה ומכותב, ההבדל בחשק מיני שלהם הוא שמאי בארץ. וואלה. כן. יותר מזה, כדי שגבר יתפקד מינית כמו שצריך, לא מספיק אך ורק להיות עם טסטסטרון גבוה, אתה צריך להרגיש גבר בתוך עצמך, אתה צריך uh, להרגיש חזק, אתה צריך להרגיש טוב, אתה צריך להרגיש דומיננטי, אתה צריך להיות עם אנרגיה זכרית גבוהה וביטחון עצמי שאתה יכול לספק בחורה. ברגע שאתה שמן, מוזנח ולא נראה כל כך טוב, אתה לא יכול להרגיש גברי, ברגע שאתה לא יכול להרגיש גברי, אתה לא יכול להגיע, יהיה לך חרדת ביצוע וה... יכולת שלך להגיע לזקפה ולספק גישה יהיה משמעותית נמוך יותר אם אתה לא מאמין בעצמך. אתה לא תוכל להיות גבר בשטח. לא קרה לך שקיבלת חרדת ביצוע? אני לא אשקר לך. שוב, אני מאוד כליל עם הדבר הזה, כי אני מבין את הדברים קצת יותר טוב. למה אני מבין את הדברים קצת יותר טוב? כי לי יש חרדת ביצוע, אבל גם לאישה יש חרדת ביצוע. אז יהיה מה שיהיה, ויותר מזה מהניסיון שלי, אם... אישה מסוימת, יש קליק, יש חיבור, ועפים באוויר, ועם אישה אחרת, יכול להיות אין קליק ואין לך מה להאשים עם עצמך. יש זוגות לפעמים שזה פשוט לא עובד. זה הכל בסדר. יכול להיות שאתה תצבור על עצמך יותר טראומות ויותר חדרות ביצוע, אתה תקשר את זה למצב, אתה תתפקד במיטה באופן גרוע יותר. הדרך הטובה ביותר להימנע מזה זה פשוט להבין את המערכת. זה כמו שלמה גברים לא מתחילים עם נשים. חושבים שהם איזשהו אורגניזם שונה ומשונה, אבל בפועל נשים מפחדות מגברים כמו שגברים מפחדים מנשים. אתה צריך להבין את המערכת הזאת, תביא להתנהג בצורה טבעית. ואם לא הלך, הכל בסדר, יש דיבורים שלפעמים לא נועדו לקרות. זה בסדר. זה בסדר גמור. אתה טועה, ברגע שאתה טועה, אתה מבין את הטעויות במערכת, אתה מסתכל כמו שלימדתי בתחילת הפרק, משנה את התבנית ומנסה עוד פעם. לגמרי. העניין שהתקלת אותי בו זה חרדת ביצוע נשית. מה זה אומר בעצם חרדה? כי הרי יש עניין הזקפה שלנו, שזה די ברור, בן אדם לא מפסיק לתפקד. לא קרה לי עדיין, אני בן עשרים, אני מתאר. אז תדע לך, כן, לנשים מאוד חשוב, לא לכולם, אבל יש נשים שמאוד חשוב להם, לקבל איזשהו אישור גברי חיצוני בזה שהן טובות, והגבר באמת יימשך אליהן, אז הן רוצות, אתה יודע, לעשות את העבודה כמו שצריך. אבל הן לא מבינות שבסקס זה כמו בטנגו, רוקדים שתיים. צריך חיבור משמעותי, ולא משנה מה את יודעת, אם הצד השני אין סיכון מסוים, זה לא יעבוד. ולפעמים זה לא עובד, ולא צריך לקחת את זה יותר מדי קשה. לא עבד, הכל בסדר. לא לקחת את זה כמשהו קבוע, שאם זה לא עבד פעם אחת, זה לא עבוד בחיים. להתקדם, ויותר מזה, לרוב המקרים... טרקט מיני בפעם הראשונה עם בת זוג חדשה, לפעמים קצת מלחיץ, מהסס וגורם לאותם דברים לקרות. אז אין מה להתרשם מפעם ראשונה, וצריך להבין את זה שגם הצד הזה וגם הצד הזה, שניהם יודעים שמשהו לא מושלם יכול לקרות, והיופי בכל הדבר הזה במערכות יחסים זה איזושהי התקדמות, מתחילים מאוד נמוך, מאוד בסיסי, מכירים אחד את השני, מתחברים, ומשתפרים באותו דבר, ואין דבר יותר טוב ומחבר מזה. אתה עכשיו רווק? אני עכשיו uh, במערכת יחסים יחסית טריה. יחסית טרייה, יפה, כן, כמה שיין, זמן? כן, עוד שתיים. יפה. כן. והמטרה היא מן הסתם טווח ארוך. כן, אני, אני בן אדם של טווח ארוך. אני לא רואה שום דבר מתגמל מסקס מזדמן וסטוצים. ואני לא ממליץ גם לעשות את זה מאף אחד, כי זה יותר מרוקן וחסר משמעות. דבר איתי <אח> על זה. אני חוויתי את זה אחרי הפרידה הראשונה שלי, הרצינית. עשיתי את זה, הרגשתי מרוקן בקטע אחר, אמרתי למה עשיתי את זה. מה קורה בעצם? למה אתה עושה את זה אחרי הפרידה? ברגע שאתה נפרד, יש לך סרטונין קבוע שהיית מקבל באקסטוצין מהעבירה שלך, על בסיס קבוע היית ניזון מזה, מתוגמל מזה, היה לך כיף לזה, היית שומר על בסיס קבועה, ברגע שלקחו לך את זה, אוטומטית אותם כימיקלים צונחים, במחסור שלהם היית חייב להשלים את זה ממקום אחר. כן, okay, ואז חבר שלי הציע לי שלישייה, ו... לא יכולתי להגיד לו אז דבר. מה קורה בעצם? אתה הולך למשהו שהכי קל, אתה יודע, דופמין והתמכרות, זה כמו שזה יכול להיות טוב שזה כרוך בעבודה קשה, דופמין הוא מזדמן לך קל, זה התמכרות שאוצר לך יותר נזק מתועלת. Mm -hmm. התמכרות לדופמין ודברים שמגיעים קל, יש להם יכולת להקעות ולשכח לך כאבים שאתה סובל מהם. מוות במשפחה, פרידה מחברה, כישלון אה, אה, באיזשהו תחום. כישלון, משהו. אז לאן אנחנו רצים? לאלכוהול, לתרופות אה, שמשכנת דיכאון, סמים, ירוק. מעלה לנו את הדופמין ומשכח לנו את הסבל שאנחנו נמצאים בו. לגמרי. מכל צרה נפשית שאתה רוצה לצאת, דופמין זה כן יכול להיות המתכון, אבל הדופמין שלוקח לך מאמץ כדי להפיק אותו. נפרד המחברה שלך, אתה עצוב, תעבוד על פרויקט חדש. תשקיע המון זמן, תקבל את הדופמין, זה מה שיעזור לך, לך, לך לשכוח. כן. אל תרוץ לדברים שהם קלים להשגה. כי אם אתה תרוץ... לדברים שהם כאלה להשגה, תחפור לעצמך בור עוד יותר עמוק, אתה תדכאון משתי הזדים, גם מההתמכרות וגם מהאובדן של החברה. כן. אבל מה, זה הכי קל לעשות, אנשים בוחרים, אתה קל בדרך כלל. היה לך אבל <אח> פייס כזה של לנסות לטעום כזה מכל מיני מקומות. כן, ברור, יוצא לסטוץ, מתבייס, מרגיש מלוכלך, מזוהם ומגעיל. לא נוגע בחרא הזה, שנה. שנה וחצי אתה נוטה לשכוח, מנסה שוב, אותו דבר. כמו עם הטרנד שסיפרתי לך, ניסיתי את זה, ניסיתי, הבנתי שזה לא זה. תחרות הבאה, מנסה שוב, מבין שזה לא זה. החוכמה היא להבין פעם אחת או פעמיים, ולא לחזור על טעויות כמה פעמים. כן, זה צ'יפ העניין, אז הקטע של זה זה קצת משהו אחר. או שלא. מה זאת אומרת? אתה מקר לזה. איך אני אסביר לך את זה? איך אני אסביר לך את זה? כל עונג שאתה מקבל, אבל אם זה עונג שהוא עונג קל, שאתה לא משקיע כוח כדי להשיג אותו, הפעולה עצמה נותנת לך עונג מטורף, אבל לאחר מכן יש המון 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 כאב. Mm. אז אני לא אוהב להיות באזור של הכאב, שזה לא כאב שהוא בונה אותך. זה כאב שמרסק אותך. אז מניתוח של הדברים האלה, אתה עושה סטוץ. יש עונג, אבל יש לך איזה המון כאב, שהוא גם לא מקדם אותי. אז אתה לא... מחפש אותו עוד פעם. ועוד פעם. עוד פעם, עוד פעם, אבל אני פשוט בן אדם חכם, אני פשוט לא עושה את זה עוד פעם. נוטה לשכוח, ואולי מנסה את זה עוד פעם. זה נראה לי משהו שפחות שואלים בכל פודקאסט, ולדעתי הוא מאוד חשוב. כי כל אחד מאיתנו יש לו ריטואלים מוזרים שהוא עושה. נגיד סתם, אתה נגיד סתם עושה את הרגל הספציפי הזה, שרק אתה עושה אותו. אם היית יכול לשתף את הקהל באיזשהו ריטואל, שהוא שונה מהרגיל שאתה עושה, איזה מה, ריטואל? מה זה ריטואל? נראה לי כבר נמס לי המוח מכל ה... אני נגיד סתם אני, סתם דוגמה, פותח את הבוקר שלי, יש לי את השירים המאוד ספציפיים שאני שומע, יש לי נגיד סתם את האוכל המאוד ספציפי שאני <אכל> אוכל, כל מיני <אכל> כאלה. אבל הריטואל שלי. הוא קשור מאוד לתחום העיסוק שלי ולמטרות שלי. המטרה שלי זה להיות מפטר גוף החידון שיש. אז הדברים שאני עושה בבוקר, זה דברים שעוזרים לי בהתאוששות ובהתקדמות שלי מבחינת אימונים. יוצא, דבר ראשון, שותה איזה כוס מים, יוצא למרפסת לעשר דקות לשמש, חשיפה לאור של שמש בשעות המוקדמות של הבוקר, מסדר לך את הסרקדיאן ריתם, את השעון הטבעי. פלוס הוא מלא לך ויטמין B שעוזר למצב הוא, חווה לחיזוק של המערכת חיסון, ובכללי, איפשהו הוא משפיע על רמות הבסיס של הדופמין. משם אני ניגש לדברים שהם האוכל שלי, ההתאוששות שלי, וכל הדברים שהם הכי חשובים לי במהלך היום, זה איך אני דואג לשמור על היום שלי בסדר יום קבוע, כדי לשפר את האימונים שלי. ושאלה אחרונה. שאלה. דני קגנוביץ' הצעיר הזה, שדיברת עליו בתחילת התוכנית, איזה עצה היית רוצה לתת לו בכללי עכשיו מדני של עכשיו? העצות שאני אתן לו עכשיו הן לא רלוונטיות לא, כלל. למה? אתה צריך לקבל עצות ממורה שהוא כמה כיתות מעל איפה שאתה נמצא. אם אתה עכשיו תתייעץ עם סטיב ג'ובס לגבי איך להיות מיליונר, כל העצות שהוא ייתן לך, הוא ייתן לך עצות שהן לא מתאימות לך, כי זה עצות לאיפה שפחות או יותר הוא נמצא בו. אתה <אז> לא ב-level שלו. לא. או אני, נגיד סתם. דני הקטן הוא רחוק מאוד, יש לו המון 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 שיעורים, וגם אם אני אגיד לו משהו, אני יודע שאם הוא באמת דני הקטן, והוא חושב שהוא חכם גדול, יקשיב לי. אני פשוט אאחל לו בהצלחה, אני אגיד לו שאני אוהב אותו ומאוד גאה בו. קיבלתי. דני קגנוביץ' בכלי אפשר למצוא אותך בערוץ היוטיוב, האינסטגרם, אתה באמת עושה שם עבודה מצוינת, יש לך עוד דברים. נזמין אתכם לעקוב אחרי ערוץ יוטיוב שלי, אני מעלה סרטונים שמלמדים על... אורח חיים בריא, על אימונים, נותן השראה, מוטיבציה, מדבר על המון נושאים. למטה בקישור, תעקבו אחרי באינסטגרם, אני עוזר, עונה על שאלות, מעלה פוסטים רלוונטיים, ומאוד אשמח למעקב שלכם ותמיכה שלכם בערוצי מדיה שאני עורך. ואם מישהו עכשיו רוצה להיות מתאמן של דני, יש כזאת אי אופציה? כן, שוב, אני מכין ספורטים לפיתוח גוף, אז זה נשמע מאוד מצומצמת, ואם אתה נמצא... בנישה הזאת, מה שאתה צריך לעשות זה פשוט לשלוח לי הודעה פרטית. היי, דני, אני אשאל אותך כמה שאלות, אני אראה שהכל בסדר, שהרמה באמת מתאימה ואפשר להתקדם. אתה נותן לו רקע, כל מיני כאלה, איפה הוא גר, כל מיני כאלה. כן, אני שואל אותו, מי איפה הוא, בן כמה הוא, אתה יודע, לפעמים, רצוי לי, מניסיון שלי, שלי, אני יודע מי יכול לעשות את זה, מי לא. שולח את המפרט, כמה זה עולה, מה התנאים, מה הוא מקבל, והם בשעבר אנחנו מתקדמים. זה לא כזה מסובך, אנשים לפעמים מאסים, חושבים ש אני פשוט מאוד, ואני בן אדם הכי חברותי, אני מסכים. והכי מזכיר. מזמין שאפשר, ויותר מזה, אני משקיע הכי הרבה שאני יכול במתאמנים שלי, והתוצאות מדברות בעד עצמם, ואם אתם רוצים לראות את התוצאות שלי, אתם יכולים לראות את הסרטונים שלי, ה שלי או פשוט לעקוב אחריי, בסטורי אני פרסם את זה באופן קבוע. אני מכיר מתאמנים שלך, סתם דוגמה, כן? ואני יודע שהם הטופ של הטופ, או קרובים כן. לטופ במה שהם okay. עושים. Okay. אה, נגיד סתם יש כאחד מהעיר שלי, שאני מכיר שהייתי עוד מעביר ספר, והכל לא מש דני שעשה איתך גם סרטונים. אה, כן, כן. הוא כן, מכיר כן, אותי, סתם כן, דוגמא. כן, כן, כן. כן, אז דוגמת דני. אז אני אומר כאילו, הוכחות בשטח. כלומר, אין אנשים עם הרזומה כמו שלך, ומומלץ לדעתי. למי שרוצה לראות אה, את איך אני מתנהל בתור מאמן, יש לי סדרה ביוטיוב שלי, הדרך לאיטליה, הדרך לכרטיס פרו. לקחתי ארבע מתאמנים והוצאתי אותם לחול. מאוד מעניין, אתם יכולים לראות את זה, להיכנס לערוץ יוטיוב שלי, להיילייט שלי, הדרך לאיטליה, משהו כזה. ושם אתם יכולים להתרשם גם למי שלא רוצה להתחרות, זה מאוד מעניין. אני הייתי מושב פבריקן, זה היה דני קגנוביץ' ואנחנו היינו כאן להתראות, אגבו אחרי דני.